בוקר אור ושבוע טוב לעם היושב בציון, עם הסגולה, העם הנבחר, ואני אוהב אתכם, אוהב את עם ישראל ואת חיילי צה"ל. מה שלומכם? תודה, בסדר. מה שלום יוסי וידר? הוא תכף יענה לנו. יוסי וידר, מה שלומכם? שלום, בוקר טוב, מנחם. החקיין מספר אחד בארץ, הכי מדויק. אין לו מתחרים, שתדעו לכם. אל תגזים, אני חרמנאי, שמעתי בסודות. מה עשו לנו בית משפט בהאג, הלוואי התפוססו כמו בלון גז נפוח, כולם שם. געגועים לטראמפ, אחינו, געגועים לטראמפ. רק הוא הלך לרגע, תראה מה קורה, תראה מה מתחולל, כולם מרימים ראש, כל שונאינו, כולם, אלוהים ישמור, ואיפה השמאלנים המטופשים ששמחו לעידו של טראמפ, כמה אתם לא... שיבואו אלינו, ייתן להם גרעינים שחורים, גרעינים שחורים, גרעינים שחורים, הראש של כל בית משפט עליון בבהאג. תגיד לי, וידר, הרגת אותי עכשיו עם הפרסי הזה, עם האיראני הזה, תגיד, איך עבר שבת, לא ראיתי אותך מלא זמן. אך, מנחם, איזה שבת, איזה כיף. אתה יודע, שבת יש משהו שכשאתה הולך לנוח בשבת, אז זה מנוחה עם, בלי סורי מצפון. כאילו באמצע השבוע אתה הולך קצת לדוח, למה לא עשיתי את זה, לא עשיתי את זה. שבת אתה מקבל מנוחה עם אישור רשמי של הקדוש ברוך הוא. זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, שעדיין יש כאלה שלא מעריכים אותה מספיק. אתה יודע, אם יקירנו, אני קורא לו יקירנו, במיוחד בגלל הדבר הזה, רמי לוי אומר שישראל, אם זה תלוי בו, לא תטוס בשבת. כולם קופצים, מזנקים עליו, כל החבר'ה האלה שנגד טראמפ, מותם האלה פחות או יותר. כי בן אדם רוצה, עסק שלו, לא רוצה לעבוד, לא רוצה שאנשים שעובדים אצלו יעבדו בשבת, לא רוצה, מה תכבדו, זה מתנה מבורא עולם, אתם שגים אותנו, אתם הורגים אותנו. אתה יודע מה שמתי לב? אלה שהם נגד פה בארץ, הם נגד כל דבר שצריך להיות בעד. כן, כן, בין, נגד הבעד ובעד הנגד. נגד הדברים צריכים להיות בעד, הם נגד. פשוט ככה. הנה, בוא, רוצה להיות אחד נגד? רוצה להיות מי נגד? תראה את הכותרת הזאת, אפרופו נגד. הנה, נגד. אתה תלוף במילואים, בן 73, יפגין נגד, נראה פה, שיותר ייכה אותי, כן, כן. אז כאן, סמל ראשון, מני אסיאג, אומר לך שהדרגות שלך לא ממש מעניינות אותי, ואותנו, והפנסיה שלך, קצת מעניין אותנו, כי זה מכספי ציבור. הפנסיה השמנה שלך, שאתה השעמום מהכסף שאתה אוגר כל חודש, יש לך זמן ללכת ולקרוא תיגר על הדמוקרטיה הישראלית ולנסות לעשות פה הפיכה. ואני ראיתי אגב את הסרטון, השוטר הזה חף מפשע, הוא הקורבן, ואתה צריך לשלם על זה שהעפתם גדרות והתפרצתם והתפרעתם בזמן מגפה, ואתם רוצים להשליט פה אנרכיה, כי אתם לא מקבלים את ה... את הכרעת הבוחר, וחוץ לזה שיש בחירות עוד מעט, מה אתם רוצים למען השם? תרדו מאיתנו, תרדו מאיתנו, מפגני בלפור, הרגתם אותנו, אין לנו כוח בשבילכם. בחיינים, בחיינים. שוטר היכה אותי, שוטר היכה אותי, שוטר לא מכה אף אחד שלא תוקף אותו, זה לא קורה במדינת ישראל, אני לא מכיר שוטר שמכה אנשים סתם ככה פתאום. אנשים שהם מפרי סדר מקצועניים כמוך, כי אתה... תת אלוף, כל אחד מתהדר בדרגה של פעם, כשהיית תת אלוף בצבא, היה לנו כבוד אליך, כשהיית לובש מדהים ועשית את מילאת הפקודות, נתת הפקודות, הכל טוב ויפה. מאז שעזבת את הצבא, אתה ודומך שם, הוא גם הטייס תובלה וכל החבר'ה האלה, הדרגה שלכם לא נותנת לכם זכות יתר להרוס פה את המדינה שלנו, אתם יודעים, כן? רוצה סיפור אופטימי על שוטרים? כן. סיפור אופטימי, שבאמת, אני רק לי יכול להיות דבר כזה. תפסתי שוטר על מהירות, אבל נסעתי ככה, ואת יודע, בכביש, ודבורית אומרת לי, יוסי, את הנוסע מהר, יתפסו אותך. עכשיו, איך שדבורית אמרה, זה היה כמו חתול שחור. איך שאמרה איזה ישר שוטר, תעמוד 3 בלילה, אומר לי, בואי, אתה טייס קרב, מה, אתה טס ככה? אמרתי, לא, נסעתי לאט. אומר, לא, אתה נסעת מהר, אמרתי לו, על מה אתה מדבר? אני באתי מהופעה, אני עכשיו כולי בראש שלי עוד בהופעות. מה אתה מופיע, ארמן? מה אתה מופיע? אבל אני עושה חיקוי. תעשה לי, ביבי. אני אומר לו, משטרת ישראל עושה את עבודתה נאמנה. אתה שוטר מדהים. ואז הוא אומר לי, וואלה, תקשיב, השוטר אלי באוטו, אתה עושה חיקוי של פרס ואני משחרר אותך. קראתי לו, הוא קורא לו,
בוא הנה, בוא, תשמע, עשי לו, אני מברך את כל משטרת ישראל, שעושה עבודה לבדה, והר לסע, אני בא לאוטו דבורית, אומרת, נו, איפה הדוח? אומרת, איזה דוח? עשיתי חיקויים. 3 בלילה בכביש החוף. עכשיו, מה אני אעשה שאני לא יודע לחכות אף אחד? אני חותם דוחות בשקט. אגב, השבוע נסעתי אחרי רכב משתולל, אני מכיר את הרכבים שכתוב מאחורה, אם יש זה, תתקשר לזה וזה, אם הרכב הזה עושה בעיות, זאת אומרת, משתולל. כן, כן, כן. נשארתי למספר שהיה שם מופיע, להתלונן, ענתה לי אשתי. זוהי? אמרתי, אל תהנה, אל תדברי באמצע הנסיעה. אגב, מיכל אתמול, השבוע הצליחה להחנות בין 2 רכבים. וואי. כן, אבל אחד היה בקריית שמונה, אחד בהרצליה. בנתניה היא שם אותו, באמת. יש לי משהו, תודה, יש לנו... רגע, רגע, מיכל אחלה נהגת, אני מבקש. כן, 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 מיכל. הכל זה סתם... לא, אני ואנחנו מתחלקים בשבוע, כאילו ראשון, שני ושלישי מהאוטו, אני שני וחמישי ושישי במוסך אחריה, כאילו, עשינו חלוקה. אגב, אתה מכיר בחור חביב ומתוק בשם אבישי אל מקייס? מוכר לי השם מאוד. אני אגיד לך למה הוא ככה, הוא חבר טוב של תומר, הבן שלי. ולמה אני מת על הבחור הזה? כי הוא ותומר, שאני גם מת על תומר, עושים כל הזמן... בכל תקופת הסגר, בבית בתי אבות ובתי קשישים, הולכים להם חבילות. צדיקים, איזה צדיקים. ולא הייתי אומר את זה סתם, אם מלא לאבישי אל מקייס, המתוק יש יום הולדת, הוא בן 22. אנחנו מאחלים לראות כל הברכות שבעולם, אחלה גבר שבעולם, בחור חביב ומתוק. אתה עכשיו בטח, כשאני אומר את המחמות, אתה בטח כבר מתחיל לזכור על מי אני מדבר. אז אבישי, עד 120, שעשו... אמן! ותמיד תמשיך להיות אחלה גבר שבעולם. אוהבים אותך, אבישי. כל הישועות, כל הברכות, כל ה... אתה רוצה להתחיל או שאתה רוצה להתעסק עם שטויות עכשיו? תגיד לי, וידע. אני מעדיף שטויות, אבל תתחיל. אז נתחיל, בסדר. בוא נתחיל, יש לנו... נתחיל עם קליפ. של זמרת מעולה. או, זה, אז זה, זה חשוב. בואו תהנו מקליפ על הבוקר ונחזור. Summer, summertime, and the living is easy. Fish are jumping, and the cotton is high. He'll be there. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him alone. החייב להיות כוח ללכת, להמשיך את מסע הנדוד, אבל יש בי עוד כוח, אני עוד מושכת, וכך אמשיך עוד באור. ילדה עם צמות מול הרוח, ואני מזמן כבר לא פה, במקום שבו נמצא הלב, נמצא הבית, שם ביתך. And I just wanna be close to you, you make me feel so alive. Thank you.
הדמעות הדמדמות הדמוניות קלניות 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 מדוללות חינניות that you got a friend when people can be so cold they'll hurt you yes and desert you and take your soul if you let them oh but don't you let them you just go בוקר, וידר. תראה מה זה לפתוח את השבוע. אני לא הבנתי שזה כזה יפה, גם השילוב הזה של השפות והשירים והסגנונות, והכל, כל פעמונים על הבוקר, אני נהניתי ואני חושב שאפילו כדאי לנו לדבר איתה, עם הזמרת. אבל לפני שאנחנו מדברים ופונים אליה, אני רוצה שכל הערוצים, אתה יודע איזה ערוצים, יאכלו את הלב שהם לא פרגנו לה, והם לא זכו לזמרת כזאת גדולה, שאנחנו זוכים לראיין אותה. בוקר טוב לאיילה לוי הענקית. וואו. כל תופעות הלוואי שלי מהחיסון השני, צצות ועולות עכשיו. וואי, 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 תראה מה גרמנו לה, תראה מה גרמנו לה. ברא עליי. אנחנו בתוכנית שלנו אומרים רק אמת. רק אמת. סוגדים לאמת. קודם כל, לראות אתכם ולשמוע אתכם על הבוקר, זאת התרגשות גדולה בשבילי. אני מאוד מעריכה ומוקירה אתכם על ההזדמנות הזאת. תודה רבה רבה. תודה, תודה, באהבה גדולה. והאמת היא שאנחנו מודים לך, כי אני באופן אישי, סליחה, כן, אבל לא הכרתי ולא ידעתי איזה זמרות מעולות יש לנו, שמשום מה אני צריך לראות אותם פעם ראשונה אצלי בתוכנית, ולא לראות אותם כבר מככבות בקדם אירוויזיון ובאירוויזיון עצמו. אני לא מבין למה. אתה מבין? זה בדיוק הסיפור. קודם כל, אין לך מה להתנצל, זה לא הבעיה שלך. ואני חושבת שזו בעיה שלי ושל עוד הרבה כמוני. אני מכירה עוד כמה אומנים כמוני שלא קיבלו את ההזדמנות. אבל אני לא מכירה, וידר, אתה יודע. לא, כן, וידר כנראה יודע. לא, לא, אני רוצה לשאול, למה לדעתך, כאילו, לא רוצה להבליט את השיחה הזאת למקום כזה של באסה וזה, אבל בכל זאת זה מסקרן. למה לדעתך זמרת ברמה שלך, שהיא מאוד מאוד גבוהה, כאילו, לא קיבלה את ההזדמנות, כאילו, מה היה חסר, מה פרוטקציה, כמו שקוראים לזה, משנות ה-80, או מה, איך את מנתחת את זה? אני אגיד לך מה אני חושבת. קודם כל, שתדע שאני עובדת על הדיסק מספר 7 שלי, ועבדתי עם, ועובדת עדיין עם טובי הכותבים, מדודו ברק, אהוד מנור, יורם צדוק, נתן כהן, והראשונה, הראשונה והכי חשובה, חמוטל בן זאב, שמלווה אותי כבר 7 אלבומים וכותבת לי. את כולם אני מכיר, כולל את נתן כהן מהנשמות הטהורות, עד כדי כך. נכון, נכון. אז הוא הפיק לי את הדיסק האחרון ואת הדיסק שאני עובדת עליו עכשיו. איך אומרים, נקראתה בדרכי הזדמנות אחת או שתיים. הייתי בריח מטה לא מעט, והכל בהמון מאמצים, המון תקשורת אישית שאני יצרתי. לא הצלחתי. אבל ריח מטה זה דברת על לפני 20 שנה. נכון, אז אני אומרת, אני צריך להכיר תודה על מה שהיה. אני אומרת, לא, אבל אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לך משהו שאני חייב להגיד לפני שתהיה זה. זה לא בעיה שלך, זה בעיה של הרדאר, של כל, את יודעת, התקשורת, תחנות הרדיו, הארציות, שפשוט מפספסות אנשים מהצפון, אנשים, ואת יודעת, אני כבר לא קורא לזה פריפריות, כי
כי הצפון זה לא פריפריה, הצפון זה... מה זה? זה ממש מעצמה. ממש לא, כל הטובים יצאו מהצפון, מירדן. אבל יש פה פאק שזמרת... אבל אני רוצה לענות לך, יוסי. אני רוצה לענות לך על זה. אני רוצה להגיד, קודם כל, איך אומרים ביהדות, תעשה השתדלות ובורא העולם יעזור לך. אני עושה השתדלות, עשיתי השתדלות, פניתי ליחצנים, פניתי למרגנים. כשאני התחלתי להקליט, לא לשיר, להקליט בגיל 34, הדבר הראשון שראובני אמר לי זה למה כולכן מגיעות אליי מבוגרות. הייתי בת 34 בשיא היצירתיות שלי. ויחצנים שאמרו לי בגיל 40 שאני כבר מבוגרת מדי. ואו מישהי שאמרה לי לפני שנתיים, זה לא קרה עכשיו, זה לא יקרה לעולם. ובתוכי, מי כמוך יודע, וידר, אנחנו חיות במה, אני בוערת, אני נשמעת... מה זה חיית במה? אני אומר לך את המשפט הזה, תני לי את השם של זה שאמר לך, של זו שאמר לך, את המשפט הזה, אם זה לא קרה עד עכשיו, זה לא יקרה, אני רוצה לדבר איתה. לא רק זה, זה קורה כל הזמן, זה קורה, אבל... אנשים מורידים אלה, איזה אנשים, במקום לעודד, ואגב, זה שטויות במיץ, אחת השחקניות הגדולות בדורנו, אבלינה גואל, שהשם ישמור אותה, התחילה קריירה באזור גיל 50. כן? תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני באמת מחטאת את רגליי, ואני דופקת את הדלתות, ואני לא פה כדי להתבחין. כי אם יש דבר שמחזק אותי, גם בתקופת הקורונה, בעיקר בתקופת הקורונה, שהרי לא בכתי, אתה רואה את הקליפ הזה, כי אני עצרתי אותו, אני הפקתי אותו. אני הבאתי את האולפן ואת הצלמים ואת העריכה והכל מכספי. מה שנתן לי ביבי, שילמתי לכל מי שהיה בהפקה הזאת. אני אומרת את האמת, אני לא פה כדי להתבחין, אני פה כדי להגיד, אף אחד לא יעצור אותי, אני פה בעשייה, זה בוער בי, בנשמתי, אני מתגעגעת לעיניים של הקהל, הקהל מתגעגע אליי, יש לי מועדון זמר מעבר למופע הזה, אני רואה את העתיד ואני לא מתכוונת לעצור. ואם הרדיו... כל הכבוד. אם הרדיו והתקשורת לא רוצים אותי שם, אז אני לא יכולה להילחם בהם, זה לא עניין של לנסות לשכנע אותם כל הזמן, כי תאמין לי, אם אני צריכה סיפור חיים כדי להגיע לטלוויזיה או לריאליטי, אני בזמן הייתי שם, בווידר יודע. יש לי באמתחתי ספר שלם לספר ולבכות על החיים שלי, אבל אני לא רוצה. טוב, בואו נעבור מהשלב של, של הם המתוסכלים והם המפסידים, ומי שלא משדר את איילה לוי, זה פשוט יכול לפרוש מהמקצוע כי הוא לא מבין ברמה של זמרת. אבל איילה לוי יכולה בכל רגע נתון. לשים דגל שחור האוטו, על האוטו, מדבקה גדולה לך, מדבקה שנייה נחנקנו, קריים מיניסטר מקדימה, ויש לה הופעה בפארק הירקון על חשבון... ורעיון אצל עודד בן עמי באותו יום שזמרת כזאת גדולה באה להפגין, והופכת להיות סטארי. אבל עכשיו בוא תשמע... חס ושלום, אין על מה להפגין. איילה לוי, כן. היא אומנית בנשמה. אתה יודע איזה ציירת היא? היא גם ציירת. מה זה ציירת? אתה לא מבין. אגב, יש לנו אומנית ציירת היום, אבל הכל בתוך היא נולדה... היא נולדה מכילה את כל הכישרון הזה. מולטי טלנט. מולטי טלנט. עכשיו אני ראיתי אותה בהופעה. תזרוק איזה משהו. שיר אחד היא שרה בהופעה, ומאותו רגע הקהל שלה, בצורה מטורפת, אני, באמת, פרזנטורית הכי תותחית שאפשר לדמיין. ופרפורמרית אדירה, ופעם מישהו אמר, אתה יודע, זמר שהוא לא גבוה, הוא לא יכול להיות כוכב, כי אין לו את הגובה, וזמר שהוא קצת מלא במשקלו, הוא גם, הוא לא תואם, עכשיו זמר זה לא דוגמנית, היא לא דוגמנית, היא זמרת, וגם היא נראית מדהים, נכון שפעם היה לך איזו תחושה, או שאפילו אמרו לך באיזה מקום, תורידי במשקל, נדבר איתך. זה בטח חיי שאמרה לה, אם זה לא יקרה עכשיו, זה לא יקרה לעולם, זה לא קרה, זה אותה אחת כנראה. נכון היה לה, היה סיפור כזה, אני זוכר, קראתי כתבה רק על זה. כן, לא פעם, תראה, היום אני בשיאים מבחינת הכושר הגופני שלי, כן? אבל הייתי הרבה פחות מלאה מהיום. היום אני מרשה לעצמי, אני סבתא. סתם, אני צוחקת. קודם כל, וידר, לא הזכרת את השיר החדש שיצא לרדיו לפני שבועיים? הסינגל החדש שיצא לרדיו, שידרו אותו ברדיו? רגע, יש לנו עוד חומרים שלך, אושרת? כן, בטח. אין? אז אנחנו, אני מבטיח לשדר עוד חומרים שלך בהמשך, בעזרת השם, בשמחה רבה. אנחנו נהננו, אנחנו נהננו את הבוקר לתושבי ישראל, לאזרחי ישראל האהובים. נהננו להם את הבוקר עם הקול היפה שלך. אני רוצה
רוצה להגיד שקוראים לשיר מכאן, והוא שיר של חמוטל בן זאב ויורם צדוק. ואם מדברים על חמוטל הצדיקה שלנו, אז היא הוציאה ספר ענק עם, עם כל השירים שלה. ממש עכשיו הוא יצא לאור, ועל כך אני רוצה להגיד לה מזל טוב. חמוטל, חמוטל בן זאב, תהיגו אותה, העליתי כבר כמה פעמים לאורך השנים את הפוסט הזה, כשהייתי עובד בזק, לפני 20 כן. שנה אפילו, זה היה יותר לי, כמעט 25 שנה, אולי טיפה פחות, אז זה היה לי תקלה ברחוב הצלבנים, לא זוכר את המספר, צלבנים. בחיפה, כן, כן. כן? נכון, ואז עליתי, מי אני מוצא שם? את אדון, את... דורי, בן זאב. שלום, כן? לא, לא, לא דורי, האבא. מודקה. מרדכי בן זאב ואשתו הצדקת. זוג שלא ראית חומד כזה בחיים. מי שלא יודע מי זה, מי שלא יודע מי זה, זה... אבל מה? ארליך, תביא עורף, מקרוני וביצים. אני אומר לה, יש לכם תקלה בטלפון, ואז בוא תשב איתנו, חמודים, רוצים חברה, רוצים לדבר, רוצים לצחוק, ואז היא לוקחת מצלמה, זה הרבה לפני עידן הפלאפון, הרבה לפני... תתחבקו, תתחבקו. מצלמת אותי עם מרדכי בן זאב, עם בעלה. הייתה מתעדת הכל. כן, מתעדת הכל, ואז אני זה, והתאהבתי בהם, והיה זה. ואז אחרי שבוע, שבועיים, מקבל מכתב בדואר עם תמונה מאחור ההקדשה הענקית. יאללה. מהגברת המתוקה ומבעלה. עם התמונה שלי ושלו, והעליתי אותה בפייסבוק, וזה הגיע לחמוטל, וכולם התרגשו. והיו להורים לחמוטל מקסימים ברמות שאי אפשר לתאר. הנה, אתה רואה מה אתה עושה? אתה עושה עילוי נשמה, עילוי נשמות אתה עושה בשידור. אתה רואה? שני... תודה, תודה. שני משפטים היו לו בסרט צ'רלי וחצי. אחד זה כמה ביצים, והשני, מה יש פה? מסיבה? נכון. וכן, מי שלא מכיר אותו בארץ. אנחנו זוכרים אותו גם עם אדון קוק, מהתשדיר לזהירות בדרכים. עם היה להם הכאב שיניים, עם איך קוראים לו, נו, עם גידי גוב. אתה לא זוכר? היה לו מתפחת עם זה שהיה לו כאב שיניים. האמת ש... אה, אתה לא זוכר את זה? לא נולדתי. לא, לא, נולדת, זה היה בשנות ה-70. אז... בידר, זה פחות או יותר בתקופה שהכרתי אותך. היא מתחשק לך לפעמים, לפתוח לגלל את הקסמים, אז הוא שיחק שם, מרדכי בן זאב, שיחק שם. יפה מאוד. אני קורא לכל שדרני רשת ג' לשדרני גלי צהל. גלי ישראל גם. גלי ישראל, כל השדרנים. שעכשיו מישהו צופה בנו, שדרו את איילה לוי, מגיע לה את כל הפרגון שבעולם, בלי טובות. זה לשרת את המאזינים שיהנו. רגע, למה? בוא נגיד את זה בלי... אתה יודע שאנחנו לא מתביישים ומאמינים במה שאנחנו אומרים. גלי צהל, נתמקד בכם רגע, גל גלץ וגלי צהל. תעיפו הצידה קצת את אמדורסקי. אסף אמדורסקי, הצידה, הצידה, לגמרי הצידה, כי גם הוא לא מי יודע מה במוזיקה, בלי קשר, אבל אתה יודע, הוא גם לא עשה צבא, אז אין לו מה לחפש בגלגלץ. ושימו במקומו את איילה לוי. זהו, פתרתי לך את הבעיה. אתה יודע כמה התנדבויות היא עושה, כמה הופעות בהתנדבות לכל... לא על חשבון. לא על חשבון, על חשבון. אני אומר על חשבון. לא, אבל שידעו, שידעו, מנחם. יקירתי, יש פה ענייני אפליה... היא עושה הופעות בחולי סרטן, היא עושה הופעות בבתי חולים, בהתנדבות. היא משמחת אנשים, מגיע, די, די לקחת אומן וסתם להחרים אותו. וסתם להחרים, כאילו הם באים חוצץ לך, יוסי, בין מה, הקהל ובין האומן. אתה יודע איזה תשובה נתנו לי פעם ברדיו? מה אמרו לי? אין לך חברת תקליטים, אין לך יחצנות, את בעדיפות אחרונה אם לא בסוף. איזה שטויות, לא פעם ולא פעמיים. והיה אחד שצעק עליי ושאל אותי באיזה חוצפה אני דורשת ממנו להאזין לשיר. וכל מיני דברים כאלה, אתה יודע, אין מתן הזדמנות שווה לי ולכמוני, ואני לא יכולה באמת, אני לא רוצה להכליל, אבל היו כאלה שכן עשו, מנחם גרנית, אני לא אשכח לו, לעולם שהוא האזין ושם אותי שיר השבוע בג'ימל, וכאלה שהיו בדרכי שליחים של אור, אני קוראת להם, כי הם באמת הקשיבו, באמת המוזיקה הייתה חשובה להם. אבל איך מה היה אומר פרס? איך פרס היה אומר, אנחנו לא מדברים על העבר, אנחנו לעתיד, פנינו לעתיד, לראות מה יהיה מחר. מחר אנחנו רוצים לשמוע בכל התחנות את איילה לוי, שמרת נידרת, פנטסטית. פנטסטית. איילה לוי, נעמת לנו עד מאוד, ואנחנו מאחלים לך את כל הטוב, ואנחנו קוראים לכל הערוצים והתחנות להשמיע את איילה לוי, כי פשוט... זה הפסד שלכם. אז תודה רבה. תודה רבה לכם. שיהיה לכם שבוע טוב. שבוע נפלא. שבוע נפלא. וכיף לראות אתכם על הבוקר מחייכים, ועושים שמח וטוב על הלב. הנה, במיוחד בשבילך. יחמני, עכשיו אנחנו חברים, אבל יוסי, אני חייבת להגיד, יוסי, חולה עליך.
נשמה, גם אני, ואת ברמה של הזמרות הכי גדולות שהיו לעם ישראל, שושנה דמארי, יפה ירג, ברמה שלהם. גם שאר הקלניות מקודם, שמענו. ברמה שלהם. כן. אור, עולה בבוקר, אז שיהיה לך כל טוב, תודה רבה. תודה רבה. בהצלחה. ביום טוב. מה אתה אומר, בנה? תשמע, האמת זה פרס. אתה יודע, היא אמרה בצניעות לא על חשבון, אבל זה הכי על חשבון צריך לבוא, אחינו היקר, יש פה אפליה לאורך שנים, שנים, לא אני, אני הקטן, התחקיר של ידיעות אחרונות, לא אחר, שבעה לילות, הוכיחו עד כמה גלגלת זו תחנה גזענית. פשוט ככה הם גם הגדירו את זה בצורה הזאת. ונצא להפסקונת להירגע קצת מה... נעשה לברק, ברק קטן פרסומות, וחוזרים אליכם נשמות שלנו. כבר. הלאה, אני קורא לערוץ 20 להחליף לי את הפתיח. זה פתיח שאני אשמע, אני מרגיש כמו דנס סממה משולב ב... לא, פתיח שמח, זה תוכנית אופטימית. זה פתיח חדשותי, כאילו אני הולך להודיע על מתקפת פתע של... נחש צפה, נו באמת. וידר, אתה אוהב טלפתיה? אני מטורף על התחום הזה, ויש לי גם ים של דברים שאני רוצה לשאול. אז יש לנו איזה בחור, טלפת מדהים, אסף סלומון, שאתה בטח מכיר אותו, בוא נראה את הקליפ קצר, סרטון קצר שלו, לפני שאנחנו נדבר איתו בטלפתיה. נו, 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 נו. אז ערב טוב לכם. ראשית, אני שמח מאוד להיות איתכם כאן הערב. עכשיו אנחנו רוצים לסגור מעגל ביום שני, יום לפני הבחירות. אירחנו כאן את המנטליסט אסף סולומון, שהכניס לכספת תחזית לתוצאות הבחירות. עכשיו יהיה לעלות האחרונה. אות עגולה, זה לא סמך, זה מם, נכון? כן. את חושבת במקרה על נועם? כן? טר, שהיה לפני השנייה 50 שקלים, שם למה קורה פה? כמה כסף היה לך פה עכשיו? 50, וכמה יש פה עכשיו? וואי, זה היה. 100 שקלים שיהיה לך... ונמצא איתנו פה בחור אחד שניבא פעמיים את תוצאות הבחירות. בחתונה שלו הוא שבר את הכוס בכוח המחשבה? היום הוא טוען שהוא הולך לקרוא את המחשבות. קראתי עוד אופך באינטרנט, ראיתי שהיית אדון ג'ואן לא קטן. אני רוצה בבקשה שתחשוב על החברה הראשונה שלך. בפעם הראשונה, תגיד לכולם מה השם שלה. קוראים לה ביאנקה. מכירה קלפים? קרה. יש שחורים ויש אדומים, מה בא לך? שחור אדום? אדום. אדום. באדום יש או לב או מאוין, מה בא לך? לב. לב. גלית, זרקי לי מספר. 9. 9 לב אדום. מה הסיכוי בעולם שלפני שהגעתי לכאן ידעתי מראש? תיצרו את הרצף הזה, 9 לב אדום. הקלפים היו פה, לא נגעתי בהם, ברשותכם אני אקום, אני אתקרב אליכם. אתה מעצמנת גלית ויש להם... תסתכלו, 9 לב אדום, נכון? אוקיי. תסתכלי, אני אפרוס פה את כל הקלפים. לא רואה אותו. אתה לא רואה אותו? כי פשוט בחבילה יש פה קלף אחד הפוך, אתה שם לב? אם זה יהיה 9 לב אדום זה יהיה מדהים? 9 לב אדום. אלוף אתה. תודה, תודה. יאללה. נסה לשדר לפוסט את השם, בסדר? באמצע יש עוד קצרת זיהוד, נכון? אם עכשיו הוא היה פה סגב, היית אומר לי, אסף, תכיר את ניר? כן! כן, כן! את לא מאמינה? מעולה, ויש לך פלאפון? אז בואי אליי עם הפלאפון, תנו לה מחיאות כפיים. דבורה, אני רוצה בבקשה שתחשבי בראש על איזשהו זמר ישראלי מוכר. דבורה, אני כבר כתבתי פה, מהרגע הזה אני לא יכול לגעת בפלאפון. שלמה ארצי, אם הייתי מבקש לך לחשוב על שם, על מי היית חושב? אביב גפן, אתה? דוד האור, אתה? רמי קלשטיין, בעצם כל אחד בה יאמר שם אחר. מי יהיה שם? שלמה ארצי! שלמה ארצי! 98, זרוק לי אתה? 29.
אני כתבתי כאן 33, מי הגן הכי קרוב? כמה אמרת? 34, אז בואי לפה, תנו לה מחיאות כפיים. אוקיי, המעטפה סגורה? תקחי אותה בבקשה ותפתחי אותה. אתמול בערב חלמתי חלום שהגיע להופיע... אתמול בערב חלמתי חלום, כן. שהגיע להופיע בגולה בפתח תקווה. שזה כאן, כן. להבקש מהקהל לבחור מספר. כן. מי שיהיה הכי קרוב למספר שלי תהיה אישה. אישה, כן. יהיה לה כיסוי ראש מנומר. כיסוי ראש מנומר. טוב, אנחנו הבנו את הרעיון, הבנו שמדובר בתותח על שמנבא. זה עובדיה, זה מי זה? זה חבקוק. אתה שמת לב? שלוש פעמים הוא ניבא את תוצאות הבחירות. זה אנשים מסוכנים. אני אומר לכם, באמת, אני אגיד את זה כל הזמן. מאז קליוסטרו, קליוסטרו עוד פעם. שחתך הסבתא שלי בשניים עד היום לא קיבלתם. הבנתי שהצלחתם לחבר כאילו חלקים נרחבים. התקלנו לחבר כמו, איך קוראים זה שמחברים המשחק הזה של הילדים? לגו? מגנטי? לא לגו, נו. פאזל. פאזל. ויש לך בשמיים את הסבתא שלך? כאילו... סחטנה. אני, כאילו, הייתי רוצה לעשות את הרעיון בטלפתיה, אבל בוא נראה אם הוא יבין אותנו. הוא איתנו על הקו, הוא איתנו בזום, אנחנו רוצים לדבר עם אסף סלמון, כי סלומון, סלמון עשית ממנו דג אילתית, עשית ממנו מסתכל. יש סולומון, יש סלמון. הנה הוא! הנה הוא! הנה הוא צוחק. אחי, קודם כל, אני רוצה להגיד לך את האמת, אני כזה אני, כזה אני. זיהיתי שיש לך כיפה, אני שכחתי. אתה הופעת באיזה אירוע שלנו פעם, משפחה שהדעמת, ושכחתי שיש לך כיפה. לפני שנה, ואני אוהב, אנשים כיפה, יש לי עוד איזה, כאילו בונוס כזה, עוד יותקים, כל מי שמחובר אצלי הוא כזה, יש לי בונוס כזה, הבנת. מה שלומך? מה נשמע? לא שומעים עכשיו. ברוך השם, מה שלומך? עכשיו שומעים. ברוך השם, אחי, הדעמת אותנו רק בקטעים שראינו, וזה בכלל שצריכת להחזיק מעמד ליד גלית גוטמן, דקה שלמה בלי להתעצבן, זה בכלל אומר שאתה גאון. זה נתחיל מזה. אין לו לדבר, בוא, שיגיד מה נשמע, שנשמע שומעים. קודם כל, אני רואה, לפני שהוא יגיד... רגע, תגיד משהו, אחינו, שנראה שזה עובד. עובד, עובד, למה לא עובד? תתקרב ל... אושרת היקירה פה אומרת שתתקרב למכשיר, ואני לא מבין למה היא צריכה להגיד, אתה צריך לדעת לבד, אתה טלפת, מה היא צריכה להגיד דברים? עכשיו שומעים טוב! הנה, הוא התקרב ושומעים יותר טוב, איזה יופי. אני רוצה שתגיד לי על מה וידר חושב. על מה וידר חושב, אם זה משהו עליי, אתה תספר. בוא, על מה חשבתי עכשיו? בשידור חי להגיד על מה הוא חושב, אתה יודע, זה... כן, נסה, אתה תצליח. אבל אני יודע, בוא נעשה איתך משהו. וידר, תגיד לי, אתה זוכר באיזה שעת לידה נולדת? אם אתה יודע, אל תגיד לי. באיזה שעה? כן. באיזה שעה? וואלה, אני לא בטוח, אני לא רוצה להטעות אותך. רגע, מני, אתה יודע באיזה שעה אתה נולדת? וואי, האמת, אמא שלי עליה השלום הייתה אומרת לי את זה, תמיד, כאילו בשעה, אבל לא זוכר. אל תגיד. טוב. יש לך איזושהי שעה בראש שאתה חושב שנולדת בשעה הזאת? יש לי שעה בראש, כן. תקשיב, אני אקח פה את השעון שלי, אני רוצה שרק תחשוב על השעה שנולדת בה, בסדר? אני חושב. אל תגיד לי כלום, אני יוציא את זה, ננסה. אוקיי. תכתוב מה אתה חושב, תביא לי את הפתק. לא, אני... אוקיי, סגרתי. אתה יכול להגיד לכולם עכשיו, בשידור חי, באיזה שעה נולדת? בבקשה, אני מחכה. תגיד. נו, תדים אותי, תדים אותי, אני אתלהב יותר מגלית גוטמן הצלונית, הרבה יותר. אני חיפלתי כבר את השעון, באיזה שעה נולדת? אני אגיד? כן. עכשיו יכול להגיד? 3:00 AM, זה מה ש... 3:00 AM. עכשיו, אני חיפלתי את השעון הזה עוד לפני בכלל שהתחלנו לדבר, נכון? כן. נכון. אני רוצה להראות לך ולצופים, אתה שם לב מה כתוב כאן? וואו, וואו. נו, בבקשה, וידר, אני אומר לך... אנחנו בוחים כפיים פה, וידר, אני אומר לך... אבל הוא מסוכן. אני אמרתי לך, יש פה פינה חדשה של טלפתיה. אתה יודע, אנחנו, מני, אנחנו גם די קרובים, כי לדעתי נולדת באוקטובר, נכון? בדיוק, כן, אני נולדת לא תיאמנו, צפים יקרים. אתה נולדת ב... אני ב-19, אתה נולדת ב-25, נכון? הוא יודע ויקיפדיה, אני אומר לכם, לא, אבל האמת, שעה לא כתוב בוויקיפדיה. שעה לא כתוב בוויקיפדיה, בסדר. אוקיי. אדון אסף, יש לי בקשה אליך כרומני. אני הולך למעלות טוטו.
אתה בא איתי, כמה זה עולה לי. אתה אומר לי מספרים ו... כן, תמיד. עושים חצי חצי. הרומנים האלה ישר הולכים לכיוון אחת אותו ועלות אותי. אפרופו רומני, כבר ננסי ברנדס הציע לי את אותו דבר. כן. גם ננסי הציע את זה. זה קאט כאלה, הרומנים זה קאט. אבל אני אגיד לך, ננסי, ננסי יציע לך, יגיד לך, אתה תקבל אסף פשוט 3/4 בשבילך, אני צריך רק רבע, ולא תקבל כלום, אני מכיר. אסף, יקירנו, תגיד לי, אתה לא תספר לנו, אבל איך חוזים ומנבאים תוצאות בחירות 3 פעמים רצוף? אני הייתי עד לזה. האמת במדינה שלנו, אתה יודע, המדינה שלנו זה נראה לי המדינה הכי קשה. האמת, אתה אומר ביבי, צריך לצאת. מנסים קצת להיכנס לראש של הפוליטיקאים, לראש של האנשים. תחשוב, יכול להיות שבעצם אתה הצבעת לא מה שרצית, אלא מה שאני רציתי שתצביע, שיתאים לתחזית שלי. הוא שולט, הוא שולט לנו במוחות. מספיק התקשורת מהנדסים לנו את המוחות, עכשיו גם אתה, באמת. אסף, מה מתבקש עכשיו? ובאמת, זה אייטם, אני חושב, שירוץ בכל המדינה, ברשתות. תגיד לנו עכשיו שכל אזרח במדינה מת לדעת מה יהיה. מה היו התוצאות בבחירות? האמת שגם אני לא יודע. אני חושב שאני אוכל איכשהו לחזות פלוס מינוס, כמובן, אני לא נביא ולא זה. כן, בסדר, בסדר. מתאים לי שתעשה את זה באייטם פה עכשיו, כדי שנפיץ את זה. אין לנו פה כספת. לא צריך, אנחנו כספת, אנחנו. אנחנו, כל הרעיון זה לא נזרק. אני לא סומך עליך, יוסי. זה לא טוב. אם אתה לא סומך עליי, אז יש לנו בעיה. איך אתה מגדיר את עצמך? כן. אסף, איך אתה מגדיר עצמך? מנטליסט, טלפאט, קוסם? אני אומר חושים, מנטליסט. אומן חושים. עושה עושה טלפאטיה, באמת לכיוון של יותר מבוגרים, אם זה קהל עסקי, קהל פרטי, באמת מנסה איכשהו לענות על כל הציפיות של כולם, ועכשיו אתה יודע... איזה באסה אם אתה צריך להופיע במלון קורונה, אומן חושים שלכולם חסר 2 חושים, ריח וטעם, טעם וריח. איזה באסה, זה קשה. האמת, קיבלתי כמה פניות להופיע במלונות של קורונה, של חולים, אמרו, אני אשים אותך מול מסך, מבודד, אבל אתה יודע, אנחנו לא הכל עושים בשביל הפרנסה, אנחנו לא נסכן את החיים שלנו לפחות בשביל זה. אז היום, כמו שאתה רואה, מנסים לקרוא מחשבות, וזה מצליח גם לא רע דרך הזום. הוא כזה חמוד, אסף, שתדע לך שאתה שיחת הזום הכי מוצלחת שהייתה לנו, עם הכי מעט הקלות, הכי ברורה, נכון, וידר? כן. כל שיחות הזום ראית חצי בן אדם מרחף במצלמה, ושומעים דיוץ ככה, תראה מה, זה הכול. לא תשמע, מאז שהתחילה הקורונה, הקמתי פה אולפן בבית, משהו מקצועי, משהו מטורף, אתה חייב להמשיך לעבוד, לא? שנייה, זה היה לצורך עניין. רגע, אסף, אסף. רגע, וידר רוצה להכשיל אותך, וידר רוצה להכשיל אותך, שנייה. אני רושם עכשיו. נתניהו, ראש ממשלה הבא? הנה, בטלפתי הוא אמר את זה, לא שמענו, לא שמענו. אני שואל אותך, נתניהו ראש ממשלה הבא? אפשר לענות בסימן שאלה? סימן שאלה, כן, ברומנית ככה, זה נתניהו ראש הממשלה הבא, אתה עונה. אני אשאיר את זה ככה, שכולנו נדע את התשובה. כן, אנחנו לא נכשיל אותו, כי אתה יודע, יש לו אולי כאלה צופים בקהל. אבל בואו ננסה לעשות, אפשר לנסות לעשות עוד משהו? בטח, חופשי. יאללה, יודעים מה? אחרון, אושרת אמרה אחרון, אז אחרון, בסדר. יאללה, קחו את הפלאפונים שלכם. לקחנו. תביא את הטלפון, דבורית. לקחנו. רגע. אתם איתי? הנה, לקחנו. אני רוצה שכל אחד מכם יקיש או 4 או 5 ספרות. אל תראו אחד לשני, אני גם אקיש משהו, נראה למי אני הכי קשור ביניכם. אוקיי. להקיש 4 או 5 ספרות? שונות, אחת מהשני? 4 או 5 ספרות. מי שבא לכם. אוקיי. הקשתי 5 ספרות. מעולה. אני גם הקשתי, בסדר? כן. מני, אתה יכול להראות לכולם מה המספר שהקשת? להראות? להראות ולהגיד, כן. אוקיי, אז רגע, צריך לזכור. 5-4-2-3-5. 5-4-2-3-5. כן. נכון? כן. מעולה. ויוסי, איזה מספר אתה הקשת? 3-3-3-3. 4 פעמים 3. הקשת על... זה כמו הקוד שלי בזה. 3-3-3-3. כן?
אוקיי. אוקיי. 3-3-3-3. עכשיו, אני גם כן אמרתי לכם שאני הקשתי פה מספר, נכון? נכון. אני הקשתי פה מספר, אתם יכולים לשים לב? אתם רואים אותו? וואה, אני אגיד לך מה זה, זה המכפלה, לא המכפלה, אולי המכפלה של זה בזה? לא, לא, מצב? לא, אני הקשתי 908, אני אקרב את זה שתראו. 088, כן. 908-088. יפה. אני רוצה שדבר ראשון, מני, תוסיף את המספר של יוסי, ויוסי תוסיף את המספר של מני. תעשה פלוס. נוסיף? תוסיף אתה את המספר של יוסי, ויוסי תוסיף את המספר של מני. אה, זה צריך במחשב עכשיו. או, סיפחת אותם. אה, זה צריך להיכנס למחשב עכשיו, שנייה, אתה יודע, זה שנייה, רגע, זה מחשב, איפה המחשבון שלי, איפה הוא? תוסיפי דבורי. שנייה, אני צריך למצוא איפה... המספר שלי ושל... תפסת באדם הכי פחות טכנולוגי בכדור הארץ. מה המספר שלך, מני? אה, הנה, מצאתי את זה. שנייה, כלי עזר, מחשבון, שנייה, אני 5-4, שכחתי, 5-4-2-3-5, נראה לי, 5-4-2-3-5, פלוס 3-3-3-3, שווה 57-5-6-8. נראה לי טעית במספר, לא? אני לא יודע. גם אני חושב. על פי הזיכרון עבדתי, אחי. זה בגלל שלא הרסתי לך את התרגיל, אבל... רוצים לעשות את זה עוד פעם? יאללה, מהר רק, נעשה את זה מהר. בוא נעשה את זה עוד פעם. קדימה, כל אחד עכשיו, 4-5 ספרות. מהר, אין לנו זמן. טוב, עכשיו אנחנו, תהיה על המחשבון, אוקיי. הקשתם? הנה, אני הקשתי 5 ספרות, אוקיי. הלאה, אני כבר הקשתי, כמו שאתה רואה, לא נוגע בפלאפון. סבבה, 5-6-4-8-5. 5-6-4-8-5. 5-6-4-8-5. יפה, וכמה אתה, יוסי? 4-5-4-5. אני רוצה שכל אחד מכם עכשיו יוסיף את השני. סבבה, מוסיפים. יוסי, תוסיף את המספר של מני. 4-5-4-5. ואני כתבתי פה, כמו שאתם רואים, את המספר הזה. אוקיי, ולעשות שווה? כן. תוסיף לו גם את המספר שלי, בבקשה. להוסיף את המספר שלך עכשיו? כן. פלוס? 904, 626, שווה. כמה קיבלת? 965-656. וגם ליוסי קיבל את זה, נכון? לא, אני קיבלתי 1,870,000. יוסי לא איתנו, אבל מני, אתה הוספת את המספר שיוסי בחר? יוסי לא איתכם, ודבורית לא קרה. מני, אתה הוספת את המספר שיוסי בחר ואת המספר שלי, נכון? נכון. עכשיו, מה הסיכוי שדרך המסך השפעתי גם עליך וגם על יוסי? סיכוי גבוה, כי הייתה טלפת, מה? אם לא היית טלפת, הייתי אומר סיכוי. לפני שהגעתי, תראה, כתבתי פה מספר, 9, 6, 5, וואו. 5. אבל מני, אתם לא סתם בחרתם את המספרים האלו, כי אם אני הופך את זה, כתוב כאן, אסיה. מה כתוב? אסיה... או, זה כפיים, אחי, וידר, דבורית, גם דבורית, הקהל שלנו, חייב כפיים. לא רואים אותנו, אחי, רואים לך כפיים. הדמת אותנו בתרגיל הזה, באמת מדהים, ואתה תהיה פה בכל יום ראשון, בעזרת השם, בפינת זום מדהימה. תודה לאסף סלמון, הטלפאט, ואומן החושים. ורפואה שלמה לשלום. שבוע טוב. תודה, חלוף על. חלוף, תודה רבה. איזה יופי, ראית? משהו. אז אנחנו, רגע, יש לנו, חייבים לתת הפסקה, כי זה יתארך בגלל שאנחנו לא יודעים ללחוץ את זה כמו שצריך, אז אנחנו, הפסקה, חדשות, ונכון, חדשות אחרי זה, או שעוד לא. לא, עוד לא חדשות. הפסקונת וחוזרים. לא, וידר, אני לא יכול... אני מרגיש כמו מוקד עם יעקב אחי מאיר בשנת 76, נשמע לך. חיים יבין. כאילו, תעשו לי איזה מוזיקה כזאת של סבבה, שמשמחת כזאת, שלא... מה בא לי? זה נשמע כמו מתקפת פתע, עוד פעם, מפחיד. וידר, אתה נהנה תכף, אנחנו עושים שעה שטסה כאילו... הייתי מת לשאול עכשיו את הצופים בבית, אתם נהנים? תענו לי. תענו לנו בזה, בלייב. אה, תחשבו בלייב. כן, אני מבקש שכל מי שרואה אותנו בפייסבוק, שיכתוב, אנחנו שואלים אם אתם נהנים. אז בבקשה... תכתבו רק את האמת. מי שכותב שהוא לא נהנה, כאילו,
חסום, שטויות, לא סתם, סתם. וגם אפשר לכתוב ביקורות. רגע, רגע, וידר, איך אתה, אתה לא בסדר. אתה אמור להזכיר לי, מה אתה אמור להזכיר לי? בימי ראשון אמרנו, בימי ראשון וידר מזכיר למני, ספר דברים. ספר דברים, וגם יש לי ברכה מיוחדת היום שאני רוצה אחריך. חברים, לזכור תמיד, יש לנו את ספר דברים, ספר הישויות, ואני שוב מכריז ושוב מדגיש, אין קשר לספר שמות שאנחנו קוראים בכל שבת. וחשוב שנקרא. כמו שהיה פרשת יתרו השבוע, פרשה של עשרת הדיברות, מאוד מאוד חשובה. הספר הזה הוא ספר סגולות וישועות שקוראים בו במהלך כל השנה, כמו בספר תהילים, כי את הסגולות והישועות של הספר הזה גילה האדמו"ר הצדיק והיקר והאהוב שלנו, יאשיהו יוסף פינטו, שהשם ישמור אותו, תן לו רפואה שלמה. אמן. הספר הזה עומקים, ואני לא מפסיק לקבל הודעות עד כמה... פשוט אנשים השתנו להם החיים שנכנסו למעגל הקריאה בספר הישועות, שאתם לא מבינים כמה עומקים יש בספר הזה וכמה חשיבות. עכשיו תן לי שנייה את הכיפה. הוא הבן אדם, לא הביא איתו כיפה, ובפקל של התוכנית הזאת תמיד, תמיד, יש לי כיפה, תמיד בכיס ושכחתי אותה באוטו. שימו לב, אני מברך בזכות הקדוש ברוך הוא, בזכות ספר דברים, את בנימין בן צילה. נתניהו. נתניהו. שבמשפט הזה, אם יהיו עוד משפטים, שכל העולם ייחשף לצדקתו. אמן. ושכל שונאיו יהפכו לאוהביו. אמן. ושימשיך להוביל את עם ישראל כראש הממשלה הטוב ביותר שהיה פה. כל הזמנים. ושנגרם לו העוול הכי גדול, והוא עומד בו בכוחי כוחות, בגלל האמונה שלו בקדוש ברוך הוא, שנותן לו כוחות על אנושיים. כי כל אחד אחר היה כבר מזמן מתעדה. אבל לא, לא, אנחנו צריכים את בנימין נתניהו חזק כחומה בצורה שימשיך להוביל את עם ישראל להישגים, להביא שלום עם מדינות ערב חשובות, להביא לנו עוד חיסונים, להוציא אותנו ראשונים מהקורונה לפני כל המעצמות. אבל אתה יודע מה הברכה שלנו, למה הברכה שלנו? עוד חמש שניות וידר, אז אנחנו כבר פרסומות. הברכה שלנו היא נטו, לא פוליטית, של אזרחים שמברכים. ביי ביי, חוזרים, שנייה. אהלן, תודה שחזרתם. המוזיקה הזאת עושה אותי. אני מרגיש כמו ניסים משעל. גם אתה? גם אתה? ניסים משעל! ניסים משעל! ניסים משעל! מה זה, ברק עצבני על ניסים משעל? ברק עצבני על כל העולם. טוב, יש לנו איזה VTR, איזה סרטון של דקה לפני הרעיון הבא, מאוד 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 מעניין. בואו נראה. בעלי נשאר איתי רק כי לא היה לו כוח לארוז. הוא היה קבלן בניין, הוא אמר לי, אני בונה בנס ציונה, אני בונה במודיעין, מה איתך? אמרתי לו, אני בונה עליך. מעולה. עשית לנו ערב מהפרטים. נהננו, צחקנו, חווינו, למדנו מלא דברים. תודה רבה, היה ערב מושלם. זה מאוד נהננו, נזכרנו. היה מדהים, מדהים, כן. זה רק טעימה קטנה, יוסי וידר. כן. המופע, ההרצאה של מירב לוויין, שהיא מומחית למציאת בני זוג. היא לא מוצאת בעצמה, אבל היא מומחית. נכון, מירב? לגמרי, לגמרי. רוצות לאנשים למצוא אהבה, גם פרק א', גם בפרק ב'. יש לי גם מופע הומוריסטי בנושא, וגם שיטה. אתה יודע, היום קשה לסמוך על האקראיות, שאולי ניפגש במקרה, בדרך למכולת, היא תפיל את הממחטה, שניהם התכופפו, המבטים הצטלבו. צריך היום יותר יוזמה. זה קרה לי עם אשתי, דפה לי משהו, שאני התכופפנו, התנגשנו ראש בראש, היא קברה אותי, ככה זה התגלגל, והנה תהיה לה. רגע, מירב, ישר נכנסת לילדים, תגידי בוקר טוב, שבוע טוב, מה שלומך? בוקר אור יקר, בוקר אור, נפלא, נפלא. יוסי וידר, בוקר טוב, מירב היקרה. בוקר אור.
אני אומרת שלעסוק ב... אתה יודע, כשיש לך מקצוע טוב, זה מקצועי, וכשזה הופכת להיות משהו שאתה תורם בו, זה הופך להיות ייעוד. אז זה בהחלט מרגש. בלי ספק, אז את מרגישה שליחות. אז כאילו, מי שבא להרצאה שלך, למופע ההרצאה שלך, בדרך כלל זה נשים, מן הסתם, כאילו יותר נשים. כן, נשים וזוגות, אבל נשים, כן, כן, כן. אז אישה... אישה רווקה או גרושה שרואה את המופע שלך, היא יוצאת משם כאילו, בלי שום בעיה למצוא בן זוג. את הנכון אפילו. כן, אני אשמח גם קצת, כן, אני אשמח קצת לפרט. אני גם מהנדסת וסטטיסטיקאית, אז מהנתונים שאני אספתי, אני הבנתי למה גברים מוצאים זוגיות מהר יותר מנשים. והבנתי שזה הפיך, זה לא ביולוגי. זה הבשורה לנשים. יש פשוט הבדל מהותי בשיטה של החיפוש. אני אשמח אפילו לתת דוגמה, לדוגמה גברים, הם עובדים ברשת, זה? חוק המספרים הגדולים, אין להם בעיה לפגוש הרבה נשים. נשים זה בחכה, הן בוטיקיות, הן חוששות מה יגידו, הן הולכות יותר בעדין ואז זה יותר מצומצם. דבר נוסף, הבדל נוסף, לדוגמה גברים, הם מספיק להם שהיא יודעת לומר כמה מילים ויש לה דופק, יכולים לצאת לדייט. נשים, גם שאל, עוד תספיק לי להגיד... אני מכיר כאלה שיצאו עם בובות שאפילו דופק לא היה, אבל בסדר, התחלות שכאילו ברמות כאלה. אבל את יודעת מה אני מנסה מרב, על מה אני חושב כל הזמן, מתחילת הרעיון? מה הוא עם זה שבנית עליו? בסוף יצא בניין, משהו? קודם כל, אני סיפור הצלחה. אני סיפור הצלחה. כמה שנים את נשואה? לא, היא כאילו... לא, היא נשואה שהיא סיפור הצלחה. הייתי נשואה באושר 20 שנה, ואמרתי שתכלס בעלי נשארתי רק כאילו הלקוח לארוז. בסוף נאלצנו כן להתגרש, זה דבר לא פשוט, אבל היינו אמיצים, נפרדנו יפה, אנחנו שומרים את האופציות פתוחות. ובחיפוש אהבה נחלתי הצלחה גדולה, ואת זה אני רוצה ללמד. ללמד נשים. יפה, אז אני מבין שאת הרזת לבעלך בסופו של דבר, כאילו. שזה כל הכבוד לך, באמת. האמת, רק נשים יודעות להרוז. אנחנו הגברים יודעים רק לשבת על המזוודה בסוף, לסגור את הריצ'ראץ'. מטומטמים. גברים הם מטומטמים בגדול, כן. אבל אני יכול לספר לך עליי שאני סיפור הצלחה, אני נשוי 33 שנים לאותה אישה. יותר מפולארד, מסכן. אנחנו 24 שעות ביממה ביחד. והיא פולניה, זה יש גם סיפורים כאלה, וואי וואי. אז יש לך באמת אורך רוח. זה נפלא, נישואים זה דבר גם בטוח, גם כלכלי, גם בריא. ועדיין, כשכבר קורה ונפרדים, אז חשוב להצליח גם להתקדם ולמצוא אהבה חדשה, לא טוב להיות האדם לבדו. ובדבר הזה, נשים קצת יותר קפדניות. אתה יודע, כשהן רוצות לסנן, הן בודקות, אם הוא קרח, אם הוא שמן, מה משלח ידו, מה הסטטוס, יש דירה, אין דירה, יש רכב, כמה זמן גרוש, שגיאות כתיב, שלא תאמינו איזה שגיאות כתיב יש. אז אני נותנת טיפים עם הרבה הומור ושמחה. אחד הטיפים זה להקטין את רשימת מקולת. נשים רוצות גם וגם וגם. בחירי שתיים, שלושה צרכי ליבה, מה באמת חשוב לך? ולזה תצמדי, בשאר תרחיבי. בואי לתהליך עם אורך רוח, פלוטבנג וגמרנו. נשים קצת לא הולך, הן כבר נסגרות, הן כבר... דברים מרגישים שכל לא מקדם אותם לכן. דבר נוסף שעותית משנה חיים בעיניי, זה להתגבר על עניין המראה. נשים פוסלות הרבה רק לפי התמונות, וזו טעות, כי הקסם הוא מה שקורה בין... לא בין מה שקורה בין מסכים, אלא מה שקורה באמת בחיים. והרבה פעמים אנחנו, כשנותנים הזדמנות אמיתית, החיים מפתיעים לטובה. יפה, יפה. רגע, ומה עם טינדר? את ממליצה לאנשים ללכת לכיוון הזה? לרווקים, רווקות, גרושים, גרושות? קודם כל צריך כוחות נפש לדבר הזה ולהתנהל בצורה נכונה. אני חושבת שהיום אין הרבה אופציות. הרשת היא אחת האופציות הגדולות לדבר, אבל בהתנהגות נכונה, בהתנהלות נכונה, אפשר למצוא שם אהבת חיים גדולה מאוד. אהבת חיים גדולה מאוד. אם מירב אומרת שהיא... איך הקורונה השפיעה על התחום הזה? קודם כל זה באמת כמו בשאר הדברים, אנשים פוחדים להיפגש, אנשים גם לא ממש יכולים להיפגש, מקסימום הליכה בפארק, ועדיין זה יצר יותר בדידות וגרם לאנשים להיפגש דרך המסכים, שזה גם שיטה בסדר גמור לסינון, כאילו כשאתה מדבר, ואחר כך אתה בוחר את מי אתה פוגש, אז יש אנשים שבין הסדרים נפגשו, ויש אנשים שיפגשו גם עכשיו, ואלה. זה באמת פגע והוריד קצת. כן, אתה מפגשת דייט ראשון רומנטי, בא שוטר דוח לשניכם.
איזה בס הזה, וידר. נכון, וידר? ככה את יכולה לבדוק אם הוא נדיב או לא. דרך אגב, לנשים יש סינון מאוד גדול, שהרבה פעמים הם מחפשים לפי משלח ידו, ושכאילו, ובפועל, אנחנו, יש לפעמים יחס הפוך בין רמת הרווחה הכלכלית יש לאדם, לנדיבות שלו, אז אני אומרת גם בו בו פתוח, גם בגיל, גם בגיל, גברים יכולים גם לפגוש מישהי שהיא 20 שנה יותר צעירה, וגם 10 שנים יותר מבוגרת, נשים עובדות מעצם. דרך אגב, כתב לי אחד בכרטיס שהוא 54, שפגשתי, הוא אמר שבן 54, הוא אמר לי, מירב, אני רוצה להזדקן איתך ביחד. אמרתי לו, באמת, אני רואה שהתחלת לבד. אוי, יפה, יפה. את שומעת, את שומעת, מרבי, שאני זוכר שקצת אחרי שהכרתי את אשתי, אז אימא שלה, היא סיפרה לאימא שלה, הכרתי בחור חתיך, יפה, חכם, שנון, מדהים, ואימא שלה אמרה לה, ומני יודע על הבחור הזה? אחרי זה מסתבר ש... כאילו... אני, שיום אחד אשתי רצתה לעזוב אותי, אין דבר כזה, בכלל אישה רע לא רצה לעזוב אותך. ואימא שלה, ואימא שלה... כל הסטנדאפיסטים שקרנית. רצה לזרוק אותי, יותר נכון. רצה לזרוק אותי, אז אימא שלה אמרה, אימא שלה פולניה אמרה, אצלנו בבית לא זורקים כלום, קודם שמים במקסן. מאז אני חי במקסן. כן, ניסתה לעשות מנו ריבה, להכין מנו ריבה גם שמעתי. דרך אגב, יש גם עניין של התמודדויות עם חוויות פוגעניות. כשאישה נעלמת לגבר אחרי בילוי, הוא אפילו לא מחפש אותו, לא חושב אפילו אם קרה לה משהו. אם גבר נעלם לאישה, היא פונה לצופית גרנט מהבודי. הנה, מרקו ואימא שלו, זה דוגמה מצוינת. טוב, נשמע מרבי, נגמר לנו הזמן לצערי, אבל מאחלים. כל טוב. תבואו נשים, נשים, בונה נשים להופעה של מרב, ההרצאה המדהימה והמצחיקה. והצחוק שלך, הצחוק שלך הורס. כן, והמהנדסת. סטטיסטיקה, מרב לוויין, תודה רבה. שבוע טוב והצלחה, ביי ביי. ואנחנו, ממרב החביבה, תשים ישר לפינת הטיולים שלנו, הסגר, אפשר לטייל, אפשר היום לטייל, אפשר לטייל היום, כי מרחק האלף מטר, מגבלת האלף מטר בוטלה. אז אנחנו עוברים לאיש שהוא גם סטנדאפיסט, גם תותח, גם איש הייטק, סתם לא נראה לי, אבל גם מדריך טיולים. אבי חיו, שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך, אנשים יקרים, יופי. אהלן, אהלן, אהלן. מה שלומך, יקירנו? בסדר גמור, ברוך השם, שבוע חדש, התחלנו ב... זהו, סיום הסגר, סוף סוף אפשר לצאת. כן, לאט לאט אתה מתחיל להריח, עוד מעט המטיילים מגיעים אליך, עוד מעט, תראה לנו לאיפה אתה לוקח אותנו. עוד מעט אנחנו... היום אני רוצה לקחת אתכם לחול דווקא, אתה יודע, מפחיק, לחול. אה, לחול? כן, אבל לא התכוונתי לחוץ לארץ, התכוונתי לחוץ לעיר. אה, זה גם מה שהיום זה גם מה שחוץ לעיר. להבין שאם אי אפשר לנסוע לאירופה, אנחנו נביא את אירופה לכאן. חברים, בדרך לירושלים יש כפר ציורי שבו יש מבנה גדול, ובתוך המבנה הגדול ישנו מבנה קטן, מעין איזה בבושקה של מבנים, ובתוך המבנה הקטן הזה ישנם את הוויטראז'ים היפים ביותר בעולם, שבכל זה אחד המנים הגדולים בעולם. חברים, מוישה, מוישה סגל. אתם יודעים מי זה מוישה סגל? מוישה, מוישה. מוישה סגל, תזכיר לנו. אנחנו לא היינו בקשר תקופה. מרק שגל. אה, מרק שגל. הוא הפך למרק. וסגל הפך לשגל, כנראה שגם להשפעה מרוקאית. מה אתה אומר? שגל, שגל. מה, אז יפה מאוד, אז זה ציור שלו. סחטן, רגע, איפה זה נמצא? איפה זה נמצא בדיוק? זה בית כנסת, מה שאנחנו רואים כרגע זה בית כנסת, שנקרא חלונות שגל. זה המבנה שנמצא בתוך בית חולים הדסה, עין כרם. ומדובר ב-12 חלונות ויטראז' שמציגים את 12 שבטי ישראל. על כל חלון מופיעה ברכה בעברית שברך יעקב אבינו את אותו השבט. וואו, יפה. רגע, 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 אני רוצה להבין, אבי חיו, אתה מזמין אותנו לטיול בבית חולים, הדסה? אז יודע, זה הכי מצחיק, שבתוך הבית חולים הזה נמצא בית הכנסת, אחד היפים שיש בארץ. ודאי שכן, מני. בטח שכן. אתה יודע, זה שווה להתאשפז שם. מה אתה אומר? כן, אז כאילו היום בשביל, היום בשביל סיור אתה בא למיון, פותח כרטיס, מדבקות ציובות, הולך לסיור, איזה יופי. אתה יוצא הסיור הזה, כי אני חושב אני לא יכול לעבור. אתה רק עם אינפוזיה, אתה יכול, יהיה רק עם אינפוזיה. זה אינפוזיה, בדיוק, אם יש לך אינפוזיה אתה יכול. אתם יודעים, כשהדרכתי את העירים מחול, הייתי אומר להם הולכים לראות את החלונות, אז באנגלית אומרים Windows. אז אומרים לראות את כל ה-Windows המפורסמים בעולם. אז אמרו לי, מה, של מייקרוסופט? אמרתי לו, של מרק או סופט. אני הייתי ממליץ
אם כבר קורין גדעון מתאים לטיול הזה, יש שם מלא חלונות, אז היא תהנה. רגע, רגע, שנייה. אתם, אתה מבין שכשאתה אמרת חלונות, אני הראש שלי היה בכלל בהולנד. כל אחד והראש שלו. חלונות האדומים, בטח, בצבע של המקטורן שלך. כן. בדיוק. בוא נמשיך, כי אנחנו נפספס תמונות. כן. מדובר על החלונות, כמו שאמרתי, הם מסודרים בקבוצה. כל בכל חלון 3.5 מטר, צבעי אבני החושן, שהיו אלפות הקהל של הכהן הגדול. רגע, זה הבית כנסת אנחנו רואים כאן. לא, עכשיו מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שולחן כזה? זה של הבית כנסת? אותו בית כנסת שאמרת בהדסה? כן, כן, כן. אני התפללתי בו, התפללתי בבית כנסת. באמת? ביום שישי שהיינו עם אמא של אשתי. באמת? בטוח, כן. כן, אני רואה, הנה, אתה רואה שם את הכיסא, השורה שם, אני ישבתי שם. זה בית כנסת, באמת? מפואר, סחטן. כן, אבל שפואר, כמעט בית הכנסת. ישבתי על הכיסא הזה שאתה רואה. כמעט בית הכנסת, אני רק רוצה להגיד שהוא, אתה יודע, זה בהשראת הפסוק שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. זאת אומרת, בדרך כלל, אתה יודע, בתי כנסת בארץ, הבימה נמצאת במרכז, ולמעלה, אתה צריך לעלות במדרגות. אבל פה לא, פה זה באמת לקיים את הפסוק ממעמקים קראתיך השם, לרדת למטה, כי ירידה לצורך עלייה. ירידה פיזית, אבל העלייה היא רוחנית לחלוטין. יפה, באמת יפה. התמונה האחרונה שרציתי רק להתייחס אליה, זה דוגמה של שבט אשר. אתה רואה את התמונה האחרונה? את התמונה, איזה הצהובה? לא, התמונה, אחרי הצהובה. לא, התמונה של הויטראז', יש איזה דוגמה של ויטראז' שמתייחס לשבט אשר, ואפשר לראות שם, בזמן שאני מדבר, יכול להיות שיראו את זה, אפשר לראות גם את הצמחייה הירוקה, שזה מלמד על עושר ורווחה, ודרך אגב, זה סגולה נפלאה לפרנסה. לומר את הפסוק הזה 10 פעמים בבוקר ו10 פעמים בערב, אשר, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. אין הכוונה כאילו שהוא יפתח מעדניה וימכור שמן, כן, ברור שלא, אלא שיהיה הזיתים שלו מרובים, יהיה לו הרבה שמן, ושמלכי ישראל ימשכו את הגוף של גוף שלהם ולעדן אותו. יש פה רמז מדהים לפרנסה. מדהים, אחי, אני נדבר, בא לי לא להרגיש טוב ולסוע לנסוע את זה, כאילו, אתה יודע, אני כאילו עד כדי כך, איזה יופי של... איזה יופי של תמונות, איזה בית כנסת בכלל על הבוקר. ממש, ממש, שהשם יברך אותך על הבוקר, מראה לנו בית כנסת מפואר. באהבה. ככה לפתוח את השבוע. ממש באהבה, ממש באהבה. ובחרת בית כנסת שמשרת הרבה אנשים שם, שנמצאים בימי שישי ובחגים עם המשפחות שלהם. כן, כן, לגמרי, לגמרי. לגמרי, ממש כיף, אני אומר לך, ממש כיף להיות בבית הכנסת, אני מביא לשם, הבאתי לשם הרבה תיירים והרבה ישראלים שמבקרים במקום הזה, יש איזשהו הרגשה, הרגשה מאוד מיוחדת שם בבית הכנסת הזה, ממש כיף להיות שם. שבוע הבא אני מזמין כבר, תראה לי איזה כולל באף אוזן גרון, משהו כזה באזור, אני נראה לי במחלקה. אח שלי יקר, אני מה זה אוהב אותך, מה זה אוהב את הפינה הזאת? נשמע לכם, נדע לך. יהיה לך יום. הסטנדאפיסט ומדריך הטיולים. והדוקטור, והדוקטור. תודה, שבוע טוב. תבוא, תבוא, מרחבות, להתראות. חבל שאי אפשר להמשיך, אבל אנחנו צריכים לצאת להפסקונת ולחזור עם המוזיקה המפחידה של ניסי משעל, תכף. וידר, וידר. כן, כן. שוב אנחנו בכל בוטק. מנתים. והיום חקירה מיוחדת במינה. כן, כן. זה מזכיר באמת, קורא כל בוטק, הוא מזכיר את תוכנית של דוד ויצטום ומיכאל קרפין, שרוצים להודיע לנו על דברים מחרידים שקורים במדינה. אוקיי, אבל אתה יודע מי נמצאת איתנו על הקו? אהובת ליבי. אתה יכול לנחש? מישהי שהיא גם אומנית, ציירת, זמרת, שחקנית, בדרנית. מוכשרת בצורה ברמות, מטורפת. וכולה עושה, את כל זה עושה מהפריפריה, האישה מקריית שמונה הרחוקה, וקוראים לה ורד חזן. חזן זה בשביל טלוויזיה, זה חזן. חזן, עזבי אותנו בשתיות. ורד. שלומכם. אהלן, אהלן, ורד. שבוע טוב. תכף, שבוע טוב ומבורך. מה קורה אחותי? אני לא יודע, רגע, אני אשאל את אושרת, מותר להגיד לי בשידור שאוהבים אותי? הנה, אושרת אומרת לי בעצמה. מלא אבל. אושרת בעצמה אמרה שהיא אוהבת אותי. כן, מותר, מותר. וגם את וידר, אגב. אז אני אוהבת אתכם, וידר, אסי, אדמני. נשמה, אנחנו יותר. בלב ובנשמה. אוהבים אותך מאוד, ותכף התחילו לרוץ כאן על המסך היצירות שלך. מה עושה בימים אלה חוץ מלייצר יצירות נפלאות? אתם תופסים אותי בדיוק, ירדתי מסולם של 3 מטר. אני מציירת פה במיני מרקט דוגו אזיז.
עושה אותם גיבורי על, משהו יפה ככה על הקיר, זה גדול. וואו, וואו, ראינו את הבבא סאלי עכשיו. זכותו תגן עלינו, מהבבא סאלי לאייל גולן, יאווה, איזה מעבר חד, מהבבא סאלי לעיניים, זה אייל גולן מהצד השני, כן. בבבא סאלי זכר צדיק לברכה איתי בכל מקום, לא משנה, אייל גולן אחריו לפניו, הוא תמיד ראשון. זה היה בדיוק העיניים, זה היה העיניים האחוריות של אייל גולן, ועכשיו אני רואה גם את הבבא ברוך, אני חושב, ויחד עם הבבא, נכון? הנה הרב שלי הצדיק, תעצרו את התמונה פה, תעצרו, אני מבקש. למה הריצו קדימה? הנה הוא. הרב יושיה יוסף פינטו הצדיק, שהתמונה הזאת אגב, היא נתנה לי אותה את הציור הזה, והוא אצלי בבית, אני רואה אותו כל יום. רפואה שלמה, אמן, אמן. תודה, תודה. ובנימין נתניהו. הנה ביבי. לפני כן היה אריק משאלי לפני כן, איזה יופי. ויהודה ברקן, עליו השלום. עליו השלום. איזה יצירות, ובן גוריון, מה זה, מה, תגידי, השיער בצדדים, זה איזה צמר גפן, זה את האמת. עכשיו חזרנו לפרוסקה. מה, של בן גוריון? זה מילוי של קוריות. באמת? והרב עובדיה, זצ"ל, איזה יצירות, איזה יופי. תגידי לי, איך את עושה את הדבר הזה? אתה פשוט מטורף. תספרי לנו על היצירה הזאת. לא, אני רק אספר לך, לא, לפני שיצפר, למה אני אוהב את ורד כל כך, וגם אתה, אגב, אתה יודע, היא יוצרת, מכוננת והכל, אבל... שנייה אחת זרקתי את שמי, יש איזה ילד עם צרכים מיוחדים שהחלום שלו, הוא ראה בזמנו, לפני איזה כמעט שנה, כן, פורים האחרון, אם אני לא טועה, שהיה באח הגדול, הם התחפשו לקורנפלקס, למוצרים, באח הגדול, והילד הזה רצה, חלום שלו היה להתחפש לקורנפלקס, כמו שהוא ראה באח הגדול. עכשיו, בא אליי בחור ואמר לי, הילד הזה יש לו צרכים מיוחדים, מה נעשה? אמרתי, מה אני אעשה? בוא נגדיר, איך עושים את זה? ורד חזן! ורד, נתקשר לוורד, את יכולה לצייר לי תחפושת של קורנפלקס בגודל של ילד? מה הבעיה? הילד תחפש לקורנפלקס בגודל רגיל. נשמה טובה, כל הכבוד לך, שימחת ילד בישראל שהיה זקוק לזה מאוד. קראו לנו להופיע באיזה יחידה בצפון, והיה חסר די-ג'יי. וואי, די, לא, אני לא אוהבת. ורד, תגידי, אפשר לארגן די-ג'יי לחיילים? סגור, יש להם די-ג'יי. הלכה, תקתקה, היה להם די-ג'יי. זו ורד שלה. כל מיני דברים. ורד, אל תתפלי, כי אנחנו מעלים לתוכנית שלה. אנחנו מעלים לתוכנית רק אנשים טובים ויקרים, ואם הם גם מוכשרים, זה בונוס. אני לידכם קטונתי, נשמה, באמת. בשבילי, אתם הצדיקים, אוהבת אתכם, אתם... באמת, הלוואי ואני אגיע לחסדים שאתם עושים, ובאמת. לא. אנו מחיזים בזאת. הנה, אנחנו יודעים גם שהתמונה הזאת היא בת שלוש כמעט של בן גוריון, שזה היה 70 למדינה. כן, חנוכיה לבית הספר. רגע, זו העבודה שלך בעצם? אני יודע שאת עובדת עם בני נוער בקניון של קריית שמונה, בצירות וכאלה, וספרי לנו. כן, עושה חוגים לילדים. קורונה קצת עצרה לכולם הכל, אבל אתה יודע, נלחמים במה שיש. מי זה? אייל גולן. תראה, תתקרב טוב. תגידי, ואתה יודע, אתה זוכר שהיא שיחקה תפקיד יפה בשנות ה-80, ואתה יודע איך הכרתי את ורד? ששלחו לי בפורים שלפני 3 שנים, אני לא טועה. סרטון של מורדי. סרטון של מורדי, אמרו, של חיקוי של מורדי ותחפושת של מורדי. ואמרו לי, תראה את החמודה הזאת. אמרתי, מה זה החמודה הזאת? מה זה? מי זאת? ואז אני עצרתי את הקשר איתה, ואז אמרתי, אני אקשיב לך איזה חלום, אם זה חלום בכלל בשבילך, אני לא יודע. ואז היא מצאה את עצמה, שנה אחרי כן, על הסט של שנות ה-80. אני מציע אחת החוויות המטורפות, אין דברים כאלה. תקשיב, אני כל יום שישי, באמת, אני מדליקה נרות שבת, עושה הפרשת חלה, מברכת את מני אסייג, ברך את הקדוש ברוך הוא, מודה לו ששלח לי אנשים כאלה מדהימים לחיים. לא מובן מאליו, יוסי וידר, גם אתה זכיתי, ואני לא יודעת למה, ותודה לבורא עולם. באמת, מכל הלב המשך. ברוכי, תבורכי, אמן. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, ואנחנו מאוד מאוד מתפעלים מהכישרון, הציור, הפיסול והמשחק, והיא גם זמרת. אתה יודע, אפשר להעלים את ההוא שעושה פסלים בכיכר רבין ולקחת את ורד ועשות דברים שם. הזליית הזה, הזליית הזה, כל אחד, יש השקעה של מיליונים על כלום, על שטויות, על הסתה פרועה נגד מנהיג נבחר, וזה מתעסקים במקום להתעסק בדברים היפים שוורד שלנו יוצרת.
תודה, תודה. ורד, זאת האיש שהייתה בגן, הביאה מהגן את הציורים שלה, וההורים שלה התפעלו, והתפעלו באמת, לא סתם כמו אנחנו. איזה יופי, איזה מדהים. רק הילד הולך, אנחנו זורקים את זה. לא, אבל אצל ורד זה היה אמיתי. אצל ורד היה אמיתי. אגב, ורד, יש לי אחיינית מתוקה, מתוקה, בשם מעיין. יום אחד אני אפגיש ביניכן, כי גם אחת הכישרונות, משהו מטורף, את תראי את הציורים, נראה לי שהראיתי לך פעם את הציור שלה, אחד הציורים שלה. לא, לא, הראת לי, אמרת שתראה לי, אבל לא הראת לי. אז זה, אני סתם ההבטחה, אני לא מקיים הבטחות. אני לא מקיים הבטחות, לא, באמת, יום אחד אני אפגיש. לא, לא, את זה אי אפשר להגיד עליך, לא, אין דבר כזה. לא, הייתי רוצה פעם יצירה משותפת של ורד חזן ומעיין ברזני, היא הבת של סין, היא אגב, מהסדרה. יצירה משותפת של שתיכן, תכבוש... בעזרת השם, באהבה גדולה. אבל אני רוצה להגיד שאנחנו מאוד מתפלאים מוורד, שהיא באמת מוכשרת, אבל אני רוצה להגיד על בעלה. מה? אהו, התחשיב, בעל שצריך לטפל בילדים, שהיא עושה כל מיני עבודות, ולתת לה את הגיבוי. ולתת לה את הגב לכישרון שלה, לא הולך ברגל. נכון. אז בעלך הוא מלך עולם. אחרי כל ורד מצליחה, עומד, איך קוראים לו? שכחתי. נמרוד. נמרוד היקר. תחתן עליך, נמרוד. מלך עולם, ובאמת, אני חושב ש... יש לוורד, רגע, סליחה, יש לוורד ולנמרוד כמה? שישה ילדים? שישה ילדים, כן. שישה ילדים. יהיו בריאים, אתה מבין? יהיו בריאים, אתה מבין. אישה, אימא עם שישה ילדים שיש לה זמן לאומנות. כן, לא, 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 כאלה, לא, זה לא בא ברגע. עשתה ילדים, לקחה טושים וברכה לצייר, אז השאירה את נמרוד. אני אומרת שאם רוצים, יש זמן להכל, צריך לחלק אותו נכון. אבל אני ראיתי אותך כשאת עושה את הדברים שלך, נעשית איזה סרטון שאת באמצע של כל הטירוף של האומנות שלך, איך את משלב את הילדים ואת כל המשפחה בזה, והכל זורם על ידך, כאילו אף אחד לא מפריע, כולם איתך, ילד אחד על השיש במטבח, אחד על המיקרו, אחד על זה. אחד על הארון. הרבה נחת רוח, הרבה סבלנות. לא, באמת, את נדירה, אני אומר לך את האמת, ולא בגלל שאת איתנו עכשיו על הקו, את באמת מולטי טלנט ברמות של כל כך הרבה כישרונות. בלי ספק, תראו לי את האדמו"ר ישעיהו יוסף פינטו, אני רוצה לראות אותו. יש לי את זה בבית, איזה יופי של דבר הזה, אני שם כיפה, אני כוכב את האיש הצדיק הזה. מרגש אותי, מחמיא לי, ובאמת... תראו לי אותו רגע, זה הגיע כבר, הנה, תכף זה הגיע. תכף זה מגיע, שנייה, איך ש... גם הם צדיקים. אבא סאלי. בטח, זה משפחה שלו, כולם, גם... הנה הוא! הנה הוא שהמליץ על ספר דברים, הנה הוא... אגב, זה ספר דברים, מה ש... היא עשתה את זה במיוחד עם ספר דברים. תראה כמה היא מתוקה ואיזה יופי. אחד לאחד. תקשיבי, איזה ציור מטורף. מדהים, מדהים. לא, באמת, אני אומר לך שאת מספר אחת במדינה. יש פה עומק, אתה יודע, בעצימת עיניים הציור הזה נמצא. אין מישהו, אני לא ראיתי יום. תודה לערוץ 20 ולאושרת שהתקעו. השם יברך אתכם, באמת, תודה, תודה מכל הלב. אבל היא מקריית שמונה, תבין, עוד פעם, שוב פעם, הרדאר של ציידי הכישרונות לא מגיע לקריית שמונה, רק בשבתות לטיולים, ולא יודעים עליה, אז עכשיו שידעו שבתוכנית הזאת, מנחם מביא. היא תהיה איתנו בנוף כל הזמן, היא חלק מהמשפחה, ורד. שהשם ישמור אותך, תודה רבה ורד. אוהבת אתכם, שליחי השם, תזכו למצוות, למעשים טובים. שבוע מבורך לעם ישראל. ודש חמה לנמרוד ולילדים. רגע, תעשי לנו מורדי קטן, מורדי קטן לסיום. נסיים עם מורדי. לא? מורדי בתנועות, לא בדיבור. יאללה, בחיקוי את גם עושה טוב. שמתי, וקצת היא ביישנית. אני אתחמם אותך? היא תנועה נחמדת על הכלים, אבל... לא רואה אותך ממטר! ממטר, תאמיני! ביי נשמה, שבוע טוב, תודה רבה. ביי נשמה. ביי ביי. היי, ורד. משהו מטורפי. אז אנחנו נצא לאיזה הפסקונת, וכבר, כבר, כבר חוזרים. ברי! איי, איי, וידר, מה יהיה עם המוזיקה הזאת? אני מרגיש כמו קרמית גיא ביום קודר, כמו... מה יהיה? תחליף לי. מר רפי גינת, אמרנו זה. כן, אבל בוא, אתה יודע מי איתנו על הקו? אתה יודע מי... האיש שכל יום עולה בעוד סנטימטר, בעוד סנטימטר, והיא גואה, גואה מעל כולנו, והיא המוביל הארצי, והיא הכינרת, והיא כינרת ברשי, שאנחנו כל כך אוהבים. כינרת ברשי, שבוע טוב.
שבוע טוב, תראה, בוא. ביחס לימה שתעלה כמה שבא לה. ביחס אליי, די, יש גבול. לא, תעלי, תעלי בחוכמתך וביופייך, בזה תעלי, לא במשקל גופך, חלילה. בוקר טוב, כנרת היקרה שלנו. בוקר טוב, כנרת. מה נשמע? מה שלומכם? ברוך השם. כנרת, את שומעת? שנייה רגע, אושרת, הוא איתנו על הקו כבר? כן? אוקיי, הוא על הקו. את שומעת? את יודעת שאנחנו בחברות עם... אתה מפתיע אותי גם? גם אותך. אנחנו בחברות עם זאביק רווח, את יודעת את זה? אוי, איש יקר, כן. אז הוא רצה לעלות היום לתוכנית, ואמרתי לו, אתה בא לך, אני רואה את כנרת, הוא אומר לי, אני רוצה לדבר גם עם כנרת, הוא רוצה, כי יש לו בטן מלאה על מה שקורה בעצמו, את יודעת. כבוד. הוא גם בצד הימני שלה. הוא גם לדעתי, אבל זאביק איתנו? זאביק רווח? הלו! בוקר טוב. בוקר טוב, נשמות. מה שלומך, זאביק? בסדר גמור, בוקר טוב, כנרת. בוקר טוב. הכי טוב זה לעלות אתכם באמצע היום, באמצע כל הכאוס המקצועי, לעלות אתכם באמצע היום, וככה להשתחרר מכל הבלה בלה בלה. תשמעי, אני רוצה לשאול אותך, נשמה שלי, מה זה מנדלבליט הזה? מה זה הדבר הזה? תעני לו, כנרת, מה? מנדלבליט זה חבר של גנץ. כן, אה? רגע, אבל עכשיו ססון רוצה... ססון, מה יש לך להגיד לססון? וואלה, שרה, שמעתי אתמול איזו שיחה מאוד קונסורטיבית בין גנץ ומנדלבליט, שאמר לו, אני חסם אותו, חוסם אותו, שהוא לא יוכל לעשות סגר, אני חוסם אותו. וואלה, שרה. טוב, כנרת, את יודעת, זה וידר הגדול כמובן שזיהית. מן הסתם, כי זה קשה לעשות את כל המעברים האלה. אבל תגידי לנו, מה דעתך באמת על מה שקרה, כן? על החשיפה הזאת, אם נחסום אותו, נחנוק אותו, איך הוא אמר את זה? אני אפילו לא... איך הוא אמר את זה? נועל אותו. נועל אותו, זה נועל אותו, כן. הוא מנעולן עכשיו הפך להיות. מי שחיפש הוכחה לזה שיש אלוהים, קיבל אתמול. מה אתה רוצה יותר מזה? יש פה אדם שלוקח את המדינה, באמת, ואני... בוא, אני לא חס וחלילה אגיד, באמת, אני אומרת, בני גנץ הוא איש שבאמת יש לו את הזכויות הרבות שיש לו כאיש צבא, כמי שלחם והגן פה על המדינה, והכל טוב ויפה, וגם כפוליטיקאי הוא בא, הוא ניסה את האג'נדה שלו, הוא רצה לשנות, לא משנה מה זכותו, כבודו במקומו מונח. אבל יש פה שימוש ציני בבריאות הציבור, ויש פה תחלואה שמשתוללת, ויש פה אנשים שמתים, והוא ביחד עם היועץ המשפטי לממשלה, אתמול הוכיחו קודם כל את הקשר, אוקיי? קודם כל את הקשר שאין כאן באמת יועץ משפטי לממשלה, יש פה פוליטיקאי שמשתמש במשרד מאוד חשוב, שהוא משרד היועץ המשפטי לממשלה, והוא למעשה כותב את חוות הדעת של בני גנץ, כדי לפגוע פוליטית בבנימין נתניהו, ובפועל אנשים מתים פה. עכשיו, מה הקטע? הקטע הוא שגם ירון אברהם, שהוא עיתונאי הגון מאוד, צייץ וכתב את זה והגיב למישהו בתגובה. הוא לא אמר, בני גנץ לא אמר למנדלבליט, אתה קטוע. אוקיי? חשוב מאוד להגיש את זה. הוא אמר לו, שומעים אותך. כאילו, שתבין ששומעים אותך, וישר השרה, גם כן מכחול לבן, אומרת לו, היועץ, אתה לא על מיוט. כאילו, הם השתגעו מזה, כי הם מבינים שזה נחשף. בני גנץ פונה ליועץ המשפטי לממשלה, מבקש ממנו לכתוב חוות דעת על פי דרכו. זאת אומרת שמונעת מבנימין נתניהו לקבל החלטה שנוגעת לבריאות העם. בעידן של מגפה עולמית, היועץ המשפטי לממשלה עושה שימוש לא ראוי בסמכות שניתנה לו, ומשרת אינטרס של פוליטיקאי שנמצא בתוך מערכת בחירות. אם אתם רוצים הגדרה להפרת אמונים, זו הפרת אמונים מספר אחת. בהחלט. את יכולה להסביר לי רגע, מה דעתך, איך הצד השני, כל מה שקורה, כל פעם, כל פרק זמן, יש איזו פצצה כזאת שנופלת להם על ראש, והם עדיין בצורים בעמדתם, ולא, והם מאמינים בצדקת דרכם המעוותת. איך את מסבירה את זה, כאילו? מה עושים לכם שם? מה, שברו את האולפן? למה? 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 יש לכם רעש, כאילו עכשיו בונים לכם שם אולפן חדש.
באמת? לא, האמת שאנחנו לא שמענו כלום. אולי... אולי, זה אושרת עושה שיפוצים, אושרת בדיוק היא לא יכלה... עושה רמונד, רמונד. את צודקת, זה היה מהאולפן בירושלים, זה משהו שקרה שם, אושרת בדיוק בקיר גבס, היא מסיימת אותו, אבל שמעת את השאלה או שאני אשאל... שמעת את השאלה או שאני אשאל שוב? כן, שמעתי את השאלה, אני אגיד לך מה. האנשים האלה, כמו מנדלבליט ושוט, מקבלים את הגיבוי המלא של התקשורת. זאת אומרת שהתקשורת לא בוחלת באמצעים גם היא, והיא לא רואה את טובת העם, והיא פשוט מאוד מפמפמת את מה צריך. עכשיו יקום מישהו ויגיד, סליחה, אבל אנחנו נחשפנו לזה בתקשורת. זה נכון. התקשורת חשפה את השיחה, בין, את, ה, את ההפרת אמונים של מנדלבליט אתמול בתקשורת, זה נכון, ירון אברהם חשף את זה בחדשות 12. אבל שוב, הדבר הזה לא יעשה בז רציני כמו שהוא צריך לעשות. בדיוק. זאת אומרת, התפקיד של התקשורת היום זה לקחת את זה ולבקש ממנדלבליט תשובות. למה הוא עושה שימוש ציני בחיי אדם לצרכים פוליטיים? אוקיי? זה מה שצריך היום להניע את, את, את התקשורת, ולא האם מחר בנימין נתניהו יגיע בחליפה עם, עם עניבה אדומה או כחולה. כי מחר זה דיון טכני, זה לא אמור לעניין אף אחד. ולא משנה, היא חייבת לסקר את זה. אבל הכותרות שצריכות לצאת היום זה מספר המתים לצד ההחלטות הפופוליסטיות וה... ומה שעושה היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה פעמיים מנע מבנימין נתניהו מהממשלה לסגור את השמיים. זה היה באפריל, זה היה בדצמבר. והיום היועץ המשפטי, וזו ההוכחה, החשיפה הזאת של ירון אברהם מוכיחה שזה החלטות פופוליסטיות, שאלה החלטות לא מקצועיות, שזה החלטות שמנוגדות לחלוטין לכל מה שחושבת, לכל מה שחושב כל מי שמתעסק באפידמיולוגיה וברפואה, והוא עושה את זה מטעמים שבני גנץ מבקש את זה ממנו, אוקיי? וזו השערוריה הגדולה. בדיוק, גנץ אומר, אני אעשה לו את המוות לביבי, אבל את המוות, אתה יודע, זה מה, מה שקורה כשלא פוגעים באמון הציבור ולא שומרים על סגר כשצריך. אבל אנחנו נעבור למשהו משמח, כי אין לנו זמן. כי זה מאוד עצוב. כן, זה מאוד זה עצוב. אבל משהו משמח, אני רוצה שכינרת, שיש לנו חברה משותפת שאנחנו מתים עליה, גלית דיסטל אטבריאן. תני לי כמה מילים לגלית מספר 10, ברשימת הליכוד, שכבר מהצד השני מנסים לעשות מן הקציצות, אנחנו נשמור עליה מפניכם, קנאים. תגידי לי כמה מילים. קודם כל, אני חייבת להודות לבנימין נתניהו, שפינק אותנו באחלה מועמדת, באחלה נבחרת ציבור, באישה רהוטה, חכמה, שמייצגת פה הרבה מאוד מהטוב הישראלי. אין לי צל צילו של ספק שהיא תיכנס ותיתן שם העבודה לטובת הציבור, ואנחנו נודה לה כל יום. מה אני אגיד לך? אני התרגשתי ברמות, באמת התרגשתי, הופתעתי רק לטובה, והתרגשתי עד עמקי נשמתי, דיברתי איתה. גם אני, זה היה מדהים. האמת שתדעו לכם, תדעו לכם ותדעי לך גם, גם שהיא אישה מאוד מאוד חזקה, כן, אבל הסילופים האלה, כמו שרצים עכשיו, לקחת חצי מפוסט שהיא כתבה, שהיא בצד השני, היא מעבירה עליו ביקורת, ולהפוך את זה כאילו זו העמדה שלה, זה רשעות גדולה, והיא כבר מתחילה להרגיש מה שפוליטיקאי נרדף מתחיל להרגיש. וכשאמרו לי, לכי לפוליטיקה, אמרתי, תגידו, השתגעתם? אתם יודעים מה, אתם יודעים איזה מחיר אישי משלמים כדי ללכת לפוליטיקה, ואיזה כפויה טובה יש מהצד השני? ואתמול ספי עובדיה יושב ומקבל את השר לביטחון פנים לרעיון, ומרבית מהרעיון הוא רוצה לשמוע ממנו גינוי על משפט מתוך פוסט שהיה לפני שנים, כשהוא לא מביא את כל הפוסט, והוא לא טוען שזה מתוך מחקר, היא מצטטת בכלל מחקר. יודע, דיברתי איתה, ותדעי לך שזה כואב לה, ואני מבין, כל בן אנוש זה כואב לה, למרות שהיא נכנסה ל... את יודעת לאיפה נכנסה למאורת זאבים, אבל זה כואב לעשות את העוול הזה עם הסילוף הנורא והיום הזה כדי לפגוע במישהו. אז תדעו לכם, כל מי שקורא את הפוסט הזה, שמפורסם עכשיו לגנות אותה, זה רק חלק ממחקר והגיבה עליו בהמשך הפוסט, ו... זה בכלל לא העמדה שלה, אז מי שעושה את זה הוא רשע מרושע, ומי שמפיץ את זה הוא גם רשע מרושע. אז נעשה סדר בעניין הזה.
ואנחנו נאחל לה הצלחה גדולה. הצלחה גדולה, ראויה, מדהימה. שפו, שפו, שפו על הבחירה שלה. כל כך ראויה, כל כך יהיה לנו טוב איתה, כל כך היא תעשה למען אזרחים, והיא תעשה על מנת לשלב ולעשות ולתרום, ואת הידע ואת החוכמה שלה. וואי, אני מעט כבר לראות אותה על הבמה, נותנת בראש למרב מיכאלי, הלוואי שמרב מיכאלי לא תהיה בכלל, אבל נותנת בראש לאנשי מרץ ולמרב מיכאלי, אם היא תהיה, ולמספר 7 של מרב מיכאלי, אפרופו פוסטים, אפרופו פוסטים שבעבר, זה לעבר הקרוב, ואגב, אני רק מחכה לזה, ואגב, אף אחת מהן לא מתקרבת לציפורן שלה בתבונה. הרי כל כך אכפת להם, מי עשה תואר שני, מה עשה תואר שני, מי סיים תואר ראשון, ולאנשים שאין להם בכלל, בקושי יש להם 12 שנות לימוד. אתה מבין? אפשר להעלות לי את גלית לקו, לדבר איתה איזה שיחה צפופה. אהב לומר לה שהיא העתיד של הליכוד. העתיד של הליכוד. תצטרפי גם את, כנרת. אנחנו רוצים נבחרת. תודה רבה, יקירי. תודה, תודה. אני מקווה שהעתיד של הליכוד תנצח על העבר של מפלגת העבודה ומרץ, בעזרת השם. כנרת, שהשם יברך אותך. אמן. ואמן. תודה גם לכם. תודה. תודה. גם אני אוהבים. ביי, להתראות. שבוע טוב, להתראות. ביי ביי. ואנחנו מכנרת, אנחנו נעשה קישור, כאילו כנרת, סליחת הכנרת, שזה קישור בספורט, והגענו לתום אברמסון. איזה קישור יפה, סליחה. איזה קישור יפה, סליחה. אבל זה שכנרת זה התוכנית הכי סבבה, כי פה אין לה ויכוחים, כל התוכניות, לא נותנים לה לדבר, והיא צריכה זה. נכון. או, בסבבה. וידר עוד יום אחד יתרגל לזה שמסתכלים על המצלמה. נכון, וידר? אתה תתרגל לזה. הנה, גם אני... אוקיי, עכשיו אנחנו עם תום אברמסון, איש הספורט שלנו. צהריים טובים. טוב, אברמסון, היקר. אני פה עם הרוח של יצחק שמיר. הנה, הוא מבין. תן לו על הכדורסל, הוא בגבוהים רוצה לשמוע, כן? כדורסל. הקצ'נקו. מה העניינים, תום? בסדר, הכל בסדר. יופי, מה? עם מכבי חיפה לא הכל בסדר, זה הבעיה. זה ראיתי, כן, ראיתי, מה לעשות. איזה מאבק יש לנו בין מכבי חיפה למכבי תל אביב. לפני שבוע, אם מכבי חיפה הייתה מנצחת מכבי תל אביב, הפער היה 11 נקודות, ועכשיו הוא רק שתיים נקודות הפרש. מכבי חיפה אתמול מפסידה בחוץ למסמך אשדוד 1-0, שהיה ניצחון של יעקב בריאון, דקה 79. ממש אשדוד בעונה מעולה, צריך להגיד טובה, מילה טובה ממש לרן בן שמעון, לוקח את אשדוד לעונה, באמת יוצאת מן הכלל 31 נקודות, ועוד משחק חסר יש להם. אז מכבי חיפה מפסידה, והצרה הכי גדולה במכבי חיפה, שהחלוץ, ניקיטה רוקביצה, הוא נפצע בשריר התאומים, זה פציעה מאוד, אתה יודע, זה פציעה מאוד לודניקית כזאת, זה קשה להחליא ממנה, וכרגע הוא בספק, גם לדרבי חיפה שיערך ביום רביעי, וגם למשחק מול ביתר ירושלים שיערך ביום שני הבא. וואו, אז כרגע מכבי חיפה בבעיה קשה, אבל זה לא מעניין את מכבי תל אביב, שאתמול מנצחת דקה 95, ביצירון בלופילד, אל בני סכנין, 1-0, שער הניצחון, באמת, עם כל הלב, בנגיחה של דור פרץ, אתה יודע, מכבי תל אביב חשבו כבר שהיא סיים את המשחק עם 0-0 מאכזב, אבל דור פרץ לא חשב ככה, קיבל כדור בהגבהה, לתוך הרחבה, עם כל ממש עם כל הכוח, ומכבי תל אביב בשמיים. תמיד היה להם מזל, תמיד היה להם מזל. בדיוק. אז יום רביעי, מכבי תל אביב תארח את הפועל חדרה, וכמו שאמרנו, מכבי חיפה, זה הפועל חיפה. ייפגשו לדרבי חיפאי, ביצירון סמי עופר, כמובן. מתי המשחק הזה של מכבי חיפה והפועל? ביום רביעי. שני המשחקים ביום רביעי. הבנתי. קראתי איזה ככה כותרת, לא נכנסתי לזה, בבאר שבע, עם ברקת שהחתימה... החתים השחקן מהפרשאי ורוצים לשים עליה עליהום? כן, הפועל באר שבע, כן, מחתימה, רוצה להחתים את דור מיכה למכבי תל אביב, אצילי כזכור עבר למכבי חיפה, אז אלונה ברקת רוצה את דור מיכה. אתה יודע, גם אלונה ברקת וגם יעקב שחר, כנראה שלחו כבר לשחקנים, הם מבינים שהם לא עשו שם משהו פלילי, לפחות על פי המשטרה ומה שנסגר שם, ונותנים להם צ'אנס, הם לא יסתדרו כך בקפריסין, אז הפועל באר שבע גם רוצה להתחזק, ואתמול היא הודיעה גם, במוצאי השבת יוצא הודעה הפועל באר שבע שהחתימה את אלחמיד, הבלם, מצלטיק, ל3.5 שנים, וגם דור מיכה כנראה שיעבור גם להפועל באר שבע. הפועל באר שבע מתחזקת, כרגע אין עליהן מאמן, אבל חיזוקים, אלונה ברקת, זאת אומרת, נראה שהיא חוזרת,
היא חוזרת ממש לקחת שליטה מלאה על הקבוצה. טוב, מאז שהיא עזבה את ימינה, מאז שהייתה בימינה, באיזה הרפתקת ימינה, היא חזרה לענייני כדורגל שכנראה זה. נכון. זה עוד משחקים שהיה לנו אתמול, הפועל חיפה, לקראת הדרבי, תיקו אפס, מאכזב מול מכבי נתניה, והפועל באר שבע, רק דיברנו עליה, ניצחה בחוץ את הפועל כפר סבא 1-0, מי שהיה על הקווים זה מאור מליקסון, ברדה הורחק, לפני, לא במשחק האחרון, המשחק לפני למול הפועל חדרה, ברדה הורחק, קיבל החלטה למספר משחקים, אז מאור מליקסון היה על הקווים, ניצחו, בדקה 33, מרסלו מליס, כי את שער הניצחון, ולהזכיר לכולם שמנהלת הליגה הפסיקה את הפעילות של עירוני קריית שמונה, בעקבות מה שהיה בביתר ירושלים. אתה זוכר ממני כל כך הרבה שחקנים? הקורונה? ענייני קורונה? אז גם קריית שמונה, יש להם איזה 7-8-9 שחקנים. מה אתה אומר? ורד חזן, תיזהרי, זה בקריית שמונה, אל תתקרבי לשחקני כדורגל, אל תציירי להם כלום. כן, הייתה לנו מישהי מקריית שמונה. אז כרגע הפעילות של עירוני קריית שמונה הופסקה עד להודעה חדשה. ממש לא נעים בכלל. רפואה שלמה, כן, זה צרה צרורה. הקורונה הזאת זה צרה צרורה, אין בכלל ספק. בדיוק. משבשת חיים ב... כן, אז זה לגבי ליגת העל, אז הכל היה צפוף, גם אתמול, גם היום יהיה עוד משחק של משחק השלמה, הפועל חדרה תארח את הפועל תל אביב, ויום שלישי ורביעי יארח עוד מחזור. אז זה לגבי ליגת העל. וכמובן שיש לנו עוד שאר הליגות בעולם המעניינות, הכי מעניין כרגע מבחינתנו זה ערן זהבי, ניצחון גדול לאיינדהובן. הוא כבש ובישל, ראיתי. כן, נכון? הוא כבש את השני, והוא בישל את דוני מלן עם צמד, אבל איינדהובן כרגע ניצחה אתמול 3-0 את טוונטה, אבל היא מפגרת עדיין אחרי אייקס עם 4 נקודות הפרש, ולאיינדהובן יש משחק עודף. רגע, אייקס ראשונה ואיינדהובן שנייה כאילו? איינדהובן שנייה עם 4 נקודות פיגור. כן, ומשחק עודף. כן, ומשחק עודף לאיינדהובן, כן. זה לגבי הולנד, בספרד, ריאל מדריד גוברת על הוואסקה 2-1, רפאל ורן עם צמד, אבל בספרד, אתלטיקו מדריד בפער כל כך גדול, שזה כבר לא משנה, לא ריאל מדריד ולא ברצלונה, כבר לא בתמונה. ריאל מדריד מקום שני, היא בפיגור של 7 נקודות מאתלטיקו מדריד, ועם שני משחקים עודפים. זאת אומרת, לאתלטיקו עוד יכולה לפתוח פער של 13 נקודות, פשוט מטורף. מה שקורה בספרד, ריאל מדריד וברצלונה, ממש ממש מאחור. ובאיטליה, מי שגם נמצא בכושר מטורף, והוא לא נגמר אף פעם, זה רונלדו, הוא חגג יום הולדת 36, ואתמול, הוא לא מוותר על תואר האליפות, ניצחון שלישי ברציפות, מני, והפעם 2-0 על רומא, רונלדו בראש טבלת מלך השערים, עם 16 שערים, ועכשיו, תראה כמה זה צפוף שם, יובנטוס במרחק 5 נקודות בלבד מאינטר, וליובנטוס יש משחק חסר, זאת אומרת, זה יכול להיות 2-3 בלבד. מדהים. אחי, תודה רבה, נגמרנו הזמן, NBA זהו, עדיף שלא תספר לי, כי יש לי הקלטות בבית, אבל נגמרנו גם הזמן, אז בול, לפני שתום מספר לי על ה-NBA, לפני שאני רואה את זה. תום, אתה אוניברסיטה ספורטיבית מהלכת. כן, בלי ספק. הוא משדר עם טרנינג, שתדע לך. תום, שבוע טוב. תודה רבה. תודה, ביי ביי. כן, מנחם. אדון יוסף וידר, על היום, מה יש לך? פתיחת שבוע בהחלט משמחת, והיה כיף מאוד עם כל המרואיינים, ועם היד הלוי, ועם כישרונות, ועם ורד חזן, ועם כנרת ברשי. ועם אסף סלומון, ועם אבי חיו, ועם אושרת. שזה בכלל, אושרתי. ועם מנחם אסייג, המלך. מאז קובי לא הייתה אושרת כזאת, אני אומר לך. ועם יוסי וידר. אושרת, יש לך דבק שניות שאני מדביק זה כל התוכנית, זה יצא לי מאוזן. אמרתי לך, אתה דחפת לי את זה, הגיע למוח השמאלי. אתה לא מקשיב לי. יש לנו מעט שניות להודות לכל מי שהיה איתנו כאן, לדבורית וידר, שהיא מלווה אותנו פה, לא רואים אותנו, חבל שלא. לאושרת כמובן. אפשר להעיף את האולפן הזה, ואם לא אושרת, אז אין פה כלום. ולמורי, ולאדם, ולמאזינים, ולצופים, שהם הכי חשובים. ולעם ישראל, ולחיילי צהל, ולכוחות הביטחון, תודה רבה. נשוב בשלישי, מחר יש איזה משפט של ביבי, משפט סתמי כזה שמסקרים אותו, אז אני אהיה פה רק ביום שלישי, בעזרת השם. להתראות ושבוע מעולה. ביי מנדלבליט. ביי ביי מנדלבליט.